פרשת השבוע שנקרא בעזרת השם שבת זו פרשיות תזריע מצורע, פרשיות מחוברות פרשת תזריע מצורע שנת תש"פ נעסוק היום בנושא מרכזי אחד הוא נושא הצהרת אבל לפני שנגיע לנושא הצהרת נקדים הקדמה קצרה פרשת תזריע פותחת בתחילתה בדיני יולדת, בדיני טומאת היולדת וידבר השם אל משה לאמור, דבר אל בני ישראל לאמור, אישה כי תזריע וילדה זכר, וטמעה שבעת ימים, כי ימי נידת דבותה תטמע, וביום השמיני ימול בשר עורלתו, ושלושים יום ושלושת ימים תשב בדמי טהרה, בכל קודש לא תיגע, ולמקדש לא תבוא, עד מלאת ימי טהרה. התורה הקדושה פותחת בדיני לידה לאחר מכן דיני הנידה ועוברת לדיני ברית המילה. בהמשך עוסקת הדורה בענייני טומאת צרעת, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בארת, והיה באור בשרו לנגע צרעת והובא אל אהרון הכהן או אל אחד מבניו הכהנים. והתורה מתחילה לעסוק בשלושה סוגים של צרעות מתחילה התורה דבר ראשון, בתורה הנגע הראשון, אדם כי יהיה באור בשרו, שאת או ספחת או בארץ. הנגע השני זה צרעת הבגד, והבגד כי יהיה בו נגע צרעת, בבגד צמר או בבגד פשתים, אז יש לך כאן נגע נוסף, צרעת נוספת של צרעת הבגד. בפרשת מצורה, פרשה השנייה שנקרא, שנקרא השבת, עוסקת התורה בצרעת נוספת ‫שנקראת בשם צרת הבית, ‫שלושה סוגי צרעות. ‫בעל הכלי יקר בפרשת השבוע, ‫עומד על כלי יקר על שלושת הצרעות האלה, ‫ששלושתם יש להם מטרה אחת, ‫בשלושת המטרות האלה, ‫שלושת הנקודות האלה, ‫הם כיסויים לאדם. ‫כותב הכלי יקר, ותדע ותשכיל כי שלושה מיני צרעת ‫באים על שלושה דברים, ‫שהם כיסוי לאדם. זה לפנים מזה. מכסה ראשון הוא אורו לבשרו, למעלה מאורו בגדיו, שהם כיסוי לאורו, למעלה מהם ביתו, כי הוא מכסה לו לא להצילו ממטר ומזרם, ומי שהוסר מעליו כל מכסה נקרא פרוע ומגולה. על כן הזכיר תחילה נגע אורו, ואחר כך נגעי בגדיו, ואחר כך נגעי בתים, להסיר מכסה אחד, אחד, עד שיהיה פרוע ומגולל הכל. ובהמשך מסביר הכלי יקר, מה הסיבה, הרי הצהרת באה לשון הרע, כשהאדם חושף את מגרעותיו של השני, את כיסויו של השני, אז במידה כנגד מידה, הקדוש ברוך הוא מסיר ממך את הכיסוי שלך. זה בא מידה כנגד מידה, ויש שלושה כיסויים, כיסוי אחד הוא אור, הכיסוי השני הוא בגד, הכיסוי השלישי הוא בית אלה שלושת הסוגים. והשאלה שכבר שואלים חז"ל במדרש, והכלי יקר עומד על זה בהרחבה גדולה. הרי ידוע לכולם שהסדר של ביאת הצרעת על החולה הוא לא בסדר הזה הצרעת שמקבל החולה הוא בסדר שונה קודם כל מקבלים צרעת הבית אחרי זה מקבלים צרעת הבגד ולאחר מכן אם אדם לא למד עובר לצרעת הגוף כי אין בעל רחמים פוגע בנפשות תחילה אז למה התורה כותבת את זה בסדר הפוך אם חז"ל הקדושים אומרים שהסדר הוא קודם כל צרעת הבית לאחר מכן צרעת הבגד, לאחר מכן צרעת הגוף, אז למה התורה פותחת באדם כי יהיה בעור בשרו, ‫שאת או ספחת או בארץ, והוא בא אל אהרון הכהן? התורה פותחת בדיני צרעת הגוף תחילה. אומרים חז"ל, תדע לך שאין בעל הרחמים פוגע בנפשות תחילה, אבל מלמדים אותנו רבותינו, כאשר מאיימים על האדם, מאיימים עליו בדבר שהוא הכי מפחד. ממה האדם הכי מפחד? כשהגוף שלו נפגע. כשהבגד שלו נפגע זה פחות מפחיד אותו, כשהבית שלו נפגע זה פחות מפחיד אותו, כשאומרים לו שהגוף שלו אמור להיפגע זה מפחיד הרבה יותר וכך תראה אומר הכלי יקר וכך אומרים חז"ל, חז"ל מביאים כמה וכמה דוגמאות גם מאיו ועוד כל מיני מקומות אבל אומר הכלי יקר כאשר משה רבינו בא אל פרעה ואומר לו לשחרר את עם ישראל מה הוא אומר לו? הנה אנוכי הורג את בנך בחוריך אף על פי שמכת בכורות הייתה המכה האחרונה מתוך עשרת המכות קודם כל היה דם, צפרדע, קינים, דצח עדש, עד שהגענו לבאח יש תשע מכות, אחרי זה הגיע בכורות הבאחיו והאחרון הגיע בסוף אומר רש"י במקום והיא המכה האחרונה ובה יתרה, הוא ובה התרה ותחילה בהתחלה הוא יתרה דווקא על זה הוא לא יתרה על דם צפרדע קינים הוא היכה בדבר האחרון למה? שהיא הקשה ביותר אם ככה אומר לנו הכלי יקר כשרוצים לאיים על בן אדם להתיר על אדם פחד ומורא אז מצילים לו פחד ומרה בדבר הכי מפחיד. מה הדבר שהכי מפחיד אותו? הכי מפחיד אותו, זה פגעי הגוף. לכן התורה פותחת בצרת הגוף תחילה. הדם כי יהיה בעור בשרו, שעטוס הפחת הוא בארץ. זה הדבר שנוגע בגוף שלו. אחרי זה התורה עוברת לבגדים, ואחרי זה התורה עוברת לבתים. לא בגלל שזה הסדר, אלא כיוון שאתה רוצה לאיים עליו. אתה מאיים, הנה הורג בנך בכוריך, ואחרי זה מתחילים בדם, בצפרדע, בכנים. זאת הסיבה שהתורה פותחת דווקא בנושא הזה של... פגעי הגוף לפני פגעי הבגדים והבתים וכך מופיע בחז"ל חז"ל ב"ויקרא רבה" פרשה י"ז חז"ל במדרש תנחומה בפרשת תזריע עוד י"ק קשה לקדוש ברוך הוא לפשוט ידו באדם ומה הוא עושה? מטרה בו תחילה ואחר כך מלכה אותו שנאמר ונתתי נגע צרד בבית ארץ אחוזתכם בתחילה מלכה אותו בביתו חזר בו מוטב ואמליו מלכה אותו בבגדיו שנאמר והבגד אשר יהיה בו נגע צרעת חזר בו מוטב ואם לאו באים בגופו שנאמר אדם כי יהיה באור בשרו שאתו ספחת בארץ. עד כאן דברי חז"ל הקדושים. למדנו מכאן שהסדר של ביאת הצהרת הוא בית בגד גוף, הסדר שהוא כתוב בתורה הוא סדר שונה, גוף בגד בית, כיוון שהקדוש ברוך הוא רצה לאיים עלינו להפחיד את האדם יותר בגופו יותר מאשר בממונו. אלה הדברים שכתובים כאן בדברי חז"ל הקדושים. תירוט נוסף מופיע במדרש תדשה, מביא אותו הספר נתיבות דעת, עמוד רס"ה, מבאר ביור נוסף. אומר הספר מדרש תדשה, פרשת נגעים נאמרה לישראל במדבר, הנה מעם ישראל כשעם ישראל היה במדבר. הצרת הראשונה שהייתה במדבר, והנה מרים נצורת קשה לכידור על כולם, פסוקים בפרשת בעלותך מזכירים את זה כל יום, נצטווינו, אחד מששת השכירות של בני עדות אשכנז ועשר השכירות של בני עדות צבא, זכור את אשר עשה השם אלוקיך למרים, צריכים לזכור שמרים קיבלה צרת, היא הראשונה שקיבלה צרת, צרת היה גם במדבר. אומר המדרש, צרת שהייתה במדבר הייתה רק צרת הגוף, לא היה אפשרות להביא במדבר צרת הבית, כי לא היה להם בתים, היה להם אוהלים, ולא שייך להביא באוהל, לא שייך להביא נגעים. אמנם אתה יכול להביא נגעים על הבגדים והבגד קודם לגוף אבל אומר, אומר הספר מדרש תצ"ף פשוט מאוד הבגדים היו בגדי נס כי אותם בגדים שיאמצו ממצרים איתם וגדלו איתם וזה מה שכתוב בפסוק שמלתך לא בלטה מעליך זה היה בגדים של נס, יצאו ממצרים עם בגדים של ילדים קטנים וזה גדל איתם, ילד יצא ממצרים עם כובע פומפון, נהיה בר מצווה, נהיה קנץ, נהיה חתונה, נהיה שטריימל, זאת אומרת הוא גדל עם זה, אם ככה אתה מוצא שהבגד הזה הוא בגד של נס, בבגד של נס לא יכול להיכנס טומאה, אם לא יכול להיכנס טומאה לכן אתה לא יכול להביא צרת, הצרת הבגד, צרת הבית לא שייך כי לא היה להם בתים, היה להם רק אוהלים צרת הבגד לא היה שייך, כיוון שהיה להם בגדים של נס ובגדים של ניסים, לא יכול לשרות טומאה. נו, נשאלת השאלה, נו, נפלא ביותר. אז אם אתה אומר שבארץ ישראל מה היה הסדר, בארץ ישראל כבר יכלת להביא גם נגעי בתים וגם נגעי בגדים, אז אם אתה הולך לפי הסדר של ארץ ישראל, אז הבאת בהתחלה את הנגעים של הגוף, כי זה אפשר לתת גם במזבר, כמו משה מרים נהייתה מצורעת, זה כבר יכלת לתת. יכלת לתת אחר כך את הנגעים במה? בבתים ובבגדים בארץ ישראל. אז למה אתה לא מקדים את הבתים לפני הבגדים? תקדים את הבית לפני הבגד. למה אתה מקדים את הבגד לפני הבית? אז זה אומר הפרדס יוסף תשובה יפהפייה. יפה. אומר הספר פרדס יוסף, על הבגד היה אפשר להביא מיד בכניסתם לארץ. על הבתים רק אחרי כיבוש וחילוק ארץ ישראל, אז זה לקח אחרי 14 שנה, אם זה לקח אחרי 14 שנה, ממילא תוכל להבין טוב מאוד למה הסדר שהתורה מביאה, קודם כל נגעי הגוף, כי זה גם היה במדבר, וחוץ מזה שהיה במדבר היה לנו חלק נוסף, נגעי הבגדים קדמו לנגעי הבתים, כי קודם כל הקדוש ברוך הוא הביא, אם הוא הביא, הוא הביא קודם כל נגעים על הבגדים, כי כבר בארץ ישראל אלה לא היו בגדים של נס, ונגעי בתים אומר הספר באר יוסף, זה בא רק לאחר ארבע שנה, לאחר כיבוש וחילוק, זה מה שנאמר, ונתתי נגע צרת בבית ארץ אחוזתכם. מה זה בית ארץ אחוזתכם? פירוש הדבר, כשתקבלו אחיזה בארץ, מתי קיבלו אחיזה בארץ? אחרי 14 שנה. אלה הדברים שיש לנו כאן בתחילת הפרשה, בדיני צרת, והייתי רוצה לפתוח בשאלה שכל אחד ואחד שואל את עצמו. ידוע לכולם שכאשר התורה מביאה כמה נושאים בפרשה אחת, אתה מנסה להבין מה החוט המחבר בין כולם? אני לא מדבר על הדרשה של סמוכין, למה נסמכה פרשה זו לפרשה זו. הקדום ברוך הוא זימן לפרשה אחת, אישה כי תזריע וילדה זכר, מדברת על טומאת יולדת, מדברת על טומאת נידה, ולאחר מכן התורה מדברת על ברית מילה ועוברת לצרעת. רוב הפרשה הוזכרת בדיני צרעת, צרת הגוף וצרעת הבגד, זה פרשת תזריע, פרשת מצורע, צרעת הבית וטהרת המצורע. מה נכנס לפונדק אחד? מה התורה הכניסה לפרשה אחת? ‫את דיני טומאת היולדת ‫עם ברית מילה וצרעת. ‫משמע שיש כאן איזה נקודת חיבור ‫שקושרת את שלושתם ביחד. והכלי יקר כאן מקשה על המקום, מה נכנס כאן דיני ברית מילה, הוא ביום השמיני מול בשר עולתו. יש לנו כבר את, ביום השמיני מול בשר עולתו אצל אברהם אבינו, יצחק אבינו כבר הוא הראשון לנימולים ביום השמיני, מה נכנס כאן, אתה רוצה לדבר איתי על דיני טומאת הלידה, מה נכנס כאן הנושא הזה של ברית המילה. אז הכלי יקר רוצה לומר בפשוטו, כי חז"ל הקדושים אומרים למה מילה בשמונה, כדי שלא יהיו הכל שמחים ואבי ואמו עצבים, שהרי יש לה טומאת שבעה, אז מחכים ביום השמיני, אבל אומר הכלי יקר בכל אופן צריך להבין מה נכנס כאן עניין ברית המילה ביחד עם דיני הצרת, ביחד עם דיני טומאת הנידה. שני מלאכים בסגנון אחד נתנבאו, הכלי יקר ואור החיים הקדוש, שניים אומרים באותו קו הולכים באותו מהלך יסוד נפלא ביותר. כדי להבין את היסוד שלו אולי נקדים הקדמה קצרה. חץ אדם הראשון כאשר אדם אכל מן העץ של אדם הראשון כמובן שאנחנו קוראים בתורה את הדברים כפשוטם, הקב"ה אמר לא לאכול מעץ הדעת והלכה האישה, נחש, פיתה את חווה והיא אכלה מעץ הדעת ונתנה גם לאדם הראשון. אבל ידוע לכולם שהחטא הזה של האכילה מעץ הדעת כלל בתוכו גם עבודה זרה וגם גילוי עריות וגם שפיכות דמים. אני לא נכנס עכשיו להסביר, חז"ל הקדושים, הזוהר הקדוש מדבר בהרחבה שאבות הקדושים תיקן כל אחד חלק מהעניין הזה של עבודה זרה, גילוי עריות ושפיכות דמים. יש כמה וכמה, יש גם עוון של גזל בתוכו, יש גם עוון של לשון הרע בתוכו. העוון הזה של האכילה מעץ הדת זה לא עוון בודד, זה עוון שכולל כמה, זה לא רק האכילה מעץ הדת. האכילה מעץ הדת יש לה הרבה הרבה מסתעפים. אני אקריא מה שכותב לנו האורחיים הקדוש בלשונו, ננסה קצת להיכנס להבין את הדברים ביחד עם הכלי הקר, ונראה כאן יסוד גדול בעבודת השם. אבל כותב הלשון האורחיים הקדוש, אבל לנו בני אל חי יש לנו להבין להשכיל בביאורן של דברים. גם בהשכיל אומר האורחיים הקדוש בטבע הרגיל בעולם אשר ייסד בורא הכל כי כל מוליד או מהות דבר יהיה כתבנית המוליד למיניהו, ואפילו בפריטי תכונת טוהר פנים, איכונים של זה דומים לאיכונים של זה. ואיך אדם מהול יוליד בן עראל? שואל הר חיים הקדוש, איך אדם שהוא מהול מביא לעולם בן שהוא עראל? והלוא חלק העורלה שבה נולד אינו במוליד, הוא לא נמצא שמה. ואיך לומר שהטעם הוא לצד שתכונת המוליד מתחילתה היא בעורלה? לפני שהוא נימול הוא היה ערל, ולכן מה? כי מה בכך? כיוון שנכרתה הערלה אין רישומה ניכר, זה כבר לא נמצא. אז איך יכול להיות שמישהו שהוא ערל מביא לעולם מישהו שהוא מהול? כך שאולו הערכיים הקדוש. ועוד שאולו הערכיים הקדוש. מילא תגיד אולי אחד שהוא היה קודם כל ערל והוא נימול, אז תגיד בסדר, נשאר לו אבל בכל אופן משהו מן הערלה, כי שמונה ימים הוא היה עם עורלה, ביום השמיני ימול בשר ערלתו, אבל בתחילה הוא היה ערל, אז תגיד אולי עדיין נשאר לו התכונה שאולו הערכיים הקד משה רבינו עליו השלום נולד מהול ותרא אותו כי טוב הוא אומרים חז"ל מלמד שמשה רבינו נולד מהול אז איך יכול להיות שהבנים שלו נולדו ערלים שואל אור החיים הקדוש למה? כתוב ותיקח תיפור הצור ותיכוט את ערלת בנה משה רבינו לא היה לו שום שמץ מהנושא הזה של ערלה אם לא היה לו שום שמץ של ערלה אז איך יכול להיות שנולדו לו בנים שהם ערלים כך שואל אור החיים הקדוש האמת היא שאותה שאלה הוא שואל בהמשך לגבי האדם הראשון הרי האדם הראשון נבלע בלי ערלה אז איך יכול להיות שנולדו קין והבל ערלים אבל כאן יש לך פסוקים מפורשים בתורה לגבי קין והבל, אין לך פסוקים מפורשים בתורה, כאן כתוב לך, משה רבינו ותרא אותו כי טובו, אומרים חז"ל, שנולד מהול, ואחרי זה כתוב, ותיקח ציפור הצור את אתו את לבנה, אז אתה לומד שהוא היה צריך למול את הבן שלו, אז מצאת כאן איזושהי נקודה שאתה צריך ביור, אומר הרחיים הקדוש, אכן השכילך בדבר האלוקים לפי מה שקדם לנו מדבריהם כי בחינת הערלה היא בחינת הרע כי כל מעשה הערלה הוא יגיד על בחינת הלעלמות כי כל הגוף אינו אלא נרתיק לנפש והנרתיק יודע את מה שבתוכו ואמר השם כי ישראל שימול הוא הערלה הנה הם משוללים מבחינת הרע שהערלה סימן לה מה שאין כנומות העולם שכל נפשם מבחינת הרע שהיא הערלה והוא מה שנרמז באומרו כי כל הגויים הרלים ודבר ידוע כי בריאת האדם הראשון הייתה בריאת תמה, האדם הראשון נברא מושלם הוא נברא בלי אורלה, בבחינת הקדושה משוללת מכל רע, ולזה לא הייתה בתכונתו בחינת העורלה, ובסיבת החטא משך בעורלתו ונולדה לו בחינת העורלה, וגם נמשך מזה שליטת הטומאה באישה וידע מה נדע, גם באמצעות חטא האדם נזרע זרע רע בכל ממשלתו ותוציא ארץ פרייה בקליפות רבות, וזה לך עוד, כי אין אדם יכול ליהנות מחיטה עד עשות במלאכות רבות, מלפניה ומאחריה במספר עשרה. כמו שאומרת הגמרא במסכת שבת, הלא הם סדורים בפרק כלת גדול, בדף ע"ג מסכת שבת עד העופרה. וכנגד עשרה קללות שנתקללה האדמה, כאמור בדבריהם, זיכרונם לברכה, בספר הזוהר. ולזה, כותב הרב הקדוש, כשיעביר השם רוח אטומה מן הארץ, אז תוציא הארץ גלוסקומאות, פירוש הדבר, אין צ ‫אחד מעשר המלאכות, ‫אל הארץ עצמה תוציא גלוס קמאות. למה? לפי שלא יצטרכו את המכשירים. לעתיד לבוא, כשיבוא המשיח והתיקון של חטא הדם הראשון יגיע לתיקונו, אומרת הגמרא במסכת שבת, שעתידה הארץ להוציא גלוס קמעות, אז לא יצטרכו יותר את העשרה מלאכות שיש לך עכשיו לתקן את החטא של הדם הראשון. אם ככה נוכל להבין דבר נפלא, אומר לנו אור החיים הקדוש, האדם נברא בלי עורלה, חטא הדם הראשון הביא עליו את העורלה, אומר לנו אור החיים הקדוש, האישה לא הייתה צריכה ללדת עם לידה בכלל. הראיה, תכף נראה את זה בכלי הקר, אומר הכלי לי חשבון פשוט מאוד, אם אתה אומר שתהיה אישה שתלד בכל יום, אם אישה תלד בכל יום, כמו שאומרת הגמרא מעשרת שבת, אז ודאי שהיא לא יכולה להיות נידה ויכול להיות טומאת יולדת, אז זה לא יהיה, אז מה קרה עכשיו? כל זה הוא אומר זה כתוצאה מחטא הדם הראשון, אבל בעזרת השם שיתוקן החטא הזה, החטא הזה יגיע לתיקונו, אם החטא הזה יגיע לתיקונו, אז לא יהיה יותר את הנושא הזה, לא של עורלה ולא של, של נידה, כל הדבר הזה יגיע לתיקונו, אם ככה נוכל להבין דבר נפלא מאוד. ידוע לכולם שאחרי שהמוהל מל את התינוק הוא לוקח את העורלה ומטמין אותה בחול שם אותה בתוך חול, יש תמיד צלחת עם חול לידו ואחרי זה לוקחים את העורלה הזאת וקוברים אותה באדמה מה מונח בזה? מה המקור לזה? אז כולם מביאים את הילקוד שמעוני בספר יהושע כתוב הים על בני ישראל לגבעת העורלות והיו ישראל לוקחים את העורלות ואת הדם ומכסים אותם בעפר המדבר כך מופיע בילקוד שמעוני בספר יהושע וכשבא בילעם וראה את כל המדבר מלא עורלות שבכניסת עם ישראל לארץ ישראל, קראנו את זה בהפטרה של היום הראשון של פסח, אמר מי יוכל לעמוד בזכות זאת שמכוסי המדבר, מכוסים העולות באפר, שנאמר ממנה עפר יעקב ומספר את רובע ישראל, מכאן התקינו, אומר המדרש, שיהיו מכסים את העולה באפר הארץ שנמשלו בו, שנאמר והיה זרעך כעפר הארץ. יש מנהג שנוהגים לקחת את העורלה ולהטמין אותה בחול ואומרים נחש עפר לחמו כך הייתי בכמה וכמה ספרי המנהגים שכך נוהגים אומר הלבוש למה שמים את זה בעפר שנאמר אם רעב סונחה חילאו לחם וכתיב בנחש ונחש עפר לחמו וכבר ידעתי בסוד הקבלה שהעורלה באה מכוח הנחש, לכן מניחים אותה באפר ואומרים לנחש, הנה לך, זה מה שאתה הבאת על העולם, תאכל את זה, לכן עפר לחמו ומטמינים את זה באפר, כי כל העניין של העורלה בא כתוצאה ממה? כתוצאה מחטא הדם הראשון, אלה הדברים שאומר אוהר חיים הקדוש עם כמה תוספות. אומר הכלי יקר, אתה יודע מה החיבור שיש לך בין עניין טומאת הלידה, טומאת הנידה והעורלה? כותב הכלי יקר, ונבהר את החיבור שבין טומאת הנידה והעורלה, שכולם באים כתוצאה מחץ הדם הראשון. אומר אני שכל זה נמשך בדרך הטבע מן החטא הקדום, כמו שנאמר, וטהרה ממקור דמיה. כי החטא הקדום של חווה, הוא המקור, נפתח לדמים טמאים אלו, לחטאת ולנידה, כמו שמצאנו בגמרא בעירובין, אמר רב יצחק ברבימי, הרבה הרבה עצבונך אלו שתי טיפי דמים, דם נידה ודם בתולים, וכן משמע בירושלמי בפרק בימי מדליקין, שחטאה של חווה הוא המקור לדם נידה, לכך אמר וטהרה ממקור דמיה, כי כל הנשים צריכות טהרה על חטא ראשון שממנו נתפשטה הטומאה והזוהמה בעולם, וגרם לכל הנולדים טומאת שיבה. כאילו לא חטא האדם, כותב הכלי יקר, היה כמלאך אלוקים למעלה, מן מערכת שיבת כוכבי הלכת. ובחטאו הוסר ממנו רוחניות ונפל תחת ממשלת המערכה אשר מצידו נמשכת הטומאה לאדם כי כל דבר גשמי נופל תחת מספר שבעת כוכבי הלכת ושבעת ימי בראשית וכל שמיני רוחני הוא למעלה מהשבעה. אומר לנו כאן הכלי הקר, יסוד עצום ביותר. דע לך שכל הנושא הזה של עורלה ונידה יצטרף לחשבון אחד. מה החשבון שהתורה פותחת בו? דע לך שהעניין של טומאת הלידה, טומאת הלידה באה כתוצאה מחטא ‫האדם הראשון, זה הדבר הראשון, וגם העניין של העורלה, גם זה בא, כי הגמרא אומרת, מסכת סנהדרין, ‫האדם הראשון מושך בעורלתו היה, ואז זה זה זה, הביא על עצמו עורלה, ‫והיות והביא על עצמו עורלה, כל זה בא כתוצאה מחטא אדם הראשון. אומר השם משמואל, איך מצטרף כאן הצרת? אתה אומר, עד עכשיו שניהם ‫מתרצים לך רק נקודה אחת, ‫מתרצים לך עורלה וטומאת נידה, איך אתה מצרף לזה את הנושא של הצרת? איפה זה נכנס לתו העניין? ‫אומר השם מש אומר השם ישמוע לחבר את הדברים, חטא אדם הראשון מהנחש הקדמוני הוא היסוד של הצהרת, למה? כיוון שהנחש הלשין, הכוונה שהנחש אמר לחווה, שמה שהקדום ברוך הוא לא מרשה לאכול מן העץ הזה, כי מן העץ הזה אכל וברא עולמות פירוש הדבר שהוא הלך ואמר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, חוץ מאמר זה שהוא אמר לשון הרע על הקדוש ברוך הוא, הוא עשה כאן עוד דבר, אם הוא אמר שהקדוש ברוך הוא אכל מן העץ הזה הוא עולמות, פירוש הדבר שהעץ הזה היה פה לפני הקדוש ברוך הוא, וכולנו יודעים אני ראשון ואני אחרון ומילדיי אין אלוקים, לא היה כאן שום דבר קודם, הוא הראשון שהיה בבריאה והוא האחרון שיהיה בבריאה, אז מה שייך לומר שהיה אתן עץ קודם, כותב בו בתשובה וכותבים עוד מפרשים, התשובה פשוטה מאוד, מכאן אומרים, חדל, ‫אז כאן כפירה במעשה האדם הראשון. ‫אם אתה בא ואתה מאמין, ‫אם חווה מאמינה לנחש. ומילא האדם מאמין לחווה, שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, יש כאן ניצנים של עבודה זרה. אתה מאמין שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז העץ הזה קדם לקדוש ברוך הוא. אם אתה מאמין שהעץ הזה קדם לקדוש ברוך הוא, יש כאן מינות. ולכן אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, הדם הראשון מין היה. אומר לנו, אומר לנו השם ישמואל, תדע לך, הצרעת הזאת שבאה עלינו, הצרעת הזאת מקורה מחטא הדם הראשון. למה? כי מה שאמר הנחש, איך התחיל כל העניין? אמר הנחש לחווה, את יודעת למה הוא לא מרשה לכם לאכול מעץ הדעת? כי מן העץ הזה אכל הוא ברא עולמות, ולכן הוא לא רוצה קונקורנציה, הוא לא רוצה שמישהו אחר יהיה כמוהו, והייתם כאלוגים, יודע טוב הרב, הוא לא רוצה שזה יהיה. ואתם מאמינים ללשון הרע הזה? פירוש דבר שהמספר לשון הרע מי הוא? הראשון שסיפר לשון הרע מי היה? הוא היה הנחש, זה היה להם ככה. אומר הספר, אומר המדרש, אמר רבי אלעזר, הלן סלין, דבי צרינינו, כל מה שאתה רואה את הכתמים שיש על הנחש, זה הכל... כתמים של צרעת, אותו דבר נאמר במדרש תנחומא, פרשת מצורע עוד ב', אמר רב הונא בשם רבי יהושע בן לוי, הסלעים שהם על הנחש, זוהי צרעתו, הסלעים, הכתמים שיש עליו, אמנם יש הרבה אנשים שמתקשטים עם זה בנעליים ותיקים, עושים את זה תכשיטים גדולים, אבל זה בעצם צרעת של הנחש, הצרעת הזאת באה כתוצאה ממה? שהוא סיפר לשון הרע לקדוש ברוך הוא, ואם ככה אומר לנו השם ישמואל, עכשיו תבין טוב מאוד, מאכלו? למה הוא אוכל חול כל הזמן? עפר תאכל כל ימי חייך, למה חול? אומר פשוט מאוד כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה חיבור איתו לא רוצה חיבור על פי זה נבין בהמשך כשחז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא לא שומע לתפילתו של המספר לשון הרע הוא צריך לקרוא טמא טמא יקרא למה? אומר הזוהר הקדוש כי הקדוש ברוך הוא לא רוצה לשמוע לא רוצה קשר איתו כושבח הוא לא רוצה קשר מספרי לשון הרע כך אומר הזוהר הקדוש בהמשך כי משה הנחש הוא אמר לו עפר תאכל כל ימי חייך כותב השם ישמואל, כל בעלי החיים יש להם חיבור לבורא יתברך הכפירים השואגים לטרף לבקש מאלוך לעם לבני אור קונהו. בעלי חיים יש להם קשר לבורא, צועקים הוא תושיע אותנו. זה הוא אומר, אין לו שום חיבור אליו. למה? הוא השורש של הנחש הקדמוני. וממנו נוצר הפירוד בין האדם לבין קונו, הוא יצר פירוד ממנו וממנו יסוד הצרעת שיש באדם. אם ככה נוכל להבין שהיסוד של הצרעת שיש באדם מגיעה מן הנחש, העורלה מגיעה מן הנחש, הנידה מגיעה מן הנחש. אם ככה נכנסו לפונדק אחד, למקום אחד נכנסו שלושת הדברים האלה, שכל שורשם, כל מהותם יונק ממקור אחד. מהו המקור? חטא הדם הראשון. אם ככה שאתה שואל אותי מה הקדוש ברוך הוא צירף כאן את שלושה הדברים האלה למה הקדוש ברוך הוא לא פתח פרשה בפני עצמה לנושא הצהרת? אומר הקדוש ברוך הוא, בוא תשמע, אתה יודע מה קרה כתוצאה מזה? כל הטומאה ירדה לעולם בנושא הזה של הנידה, בנושא הזה של הלידה, בא כתוצאה מחטא הדם הראשון. כל העורלה בא כתוצאה מחטא הדם הראשון. אומר השם משמואל, וכל שבעת הדברים שהגמרא מביאה במסכת ערכין, שעליהם נגעים באים, לשון הרע ושפיכות דמים ושבועת שווא וגילוי עריות וגסות הרוח וגזל וצרות עין, שבעה דברים לגאים באים אומרת הגמרא במסכת ערכין הכל משורש הנחש מוצאם דוק ותשכח אומר תבדוק את זה ותראה שהדברים נכונים ואילו אימה הממשיכים את האדם להידמות למעשי נחש וכתב רב חיים ויטל כל עניין טומאת הלידה נמשכת מארסו של הנחש הקדמוני כך כותב רב חיים ויטל יוצא שמה כל טומאת הלידה כותב רב חיים ויטל מגיע מאותו שורש בפירוש מצד היצר הרע שנשאב לתוכו ועל כן לעתיד לבוא, בעזרת השם כשיבוא משיח צדקנו שכולם מחכים לו בכל רגע ורגע, כשיעביר רוח הקדוש ברוך הוא את הטומאה מן הארץ, אמרו חז"ל בגמרא שבת, דף ל"ד עמוד ב, עתידה אישה שתלד בכל יום, והכרח לומר שלא תהיה טומאת לידה כלל, אם אתה אומר שאישה יולדת כל יום, בעזרת השם, 365 ימים בשנה, 365 ילדים בשנה, בעזרת השם הקביש בוכו ייתן לכולם ילדים בשפע בעזרת השם, כל אחד יהיה מנהל בית ספר תקני לעצמו, כל אחד יקבע את המורות לעצמו, בעזרת השם לא יהיה לך בעיה, אתה לבד האחראי על הבית ספר, בעזרת השם, כושבוך אישה תלד בכל יום וכל אחד כוסבוך, הוא ייתן לו תאומים ושלישיות, אז בעזרת השם המשפחה שזו תגדל ללא הכר בסייעתא דשמיא, פירוש הדבר שלא יהיה טומאה, כותב השם משמואל, בוא ותראה, גם האבות הקדושים לא שמרו טומאת נידה אף על פי שכתוב בחז"ל שמע שאבות הקדושים קיימו את כל התורה כולה, איך הם לא שמרו על טומאת לידה? כמו שהוכיח אספורנו מלידת השבטים שהיו בהכרח לשבעת חודשים ותכף שילדו נתעברו שנית ולא שמרו טומאת לידה, מה הסיבה? משום שאבות הקדושים לא שלט בהם היצר הרע אפשר לומר הרבה יותר כי אבות הקדושים התחילו לתקן את חטאו של אדם הראשון כמו שאומר הזוהר הזוהר הקדוש כותב שכל אחד מהאבות הקדושים תיקן חלק וידעו על מה שכתוב בכמה מספרי הקבלה שלכן האבות הקדושים קבורים ליד דם הראשון בחברון, למה הם קבורים בחברון? למה האבות הקדושים לא קבורים ליד כמו דוד המלך בירושלים, כתוב בזוהר הקדוש ועוד בפרשים, שהסיבה שהם קבורים שם כי הם תיקנו את חטא הדם הראשון, לכן הם ההשלמה לחטאו של הדם הראשון, לכן זה קריאת ארבע היא חברון, כנגד ארבעת האבות שקבורים שם. האבות הקדושים שלא שלט בהם יצר רע, כמו שאומרת הגמרא, בכל מכל כל, כמו שאומר... הם חיו במצב של נטולי יצר רע, גם לא היה להם שומת נידה ולפי זה נראה מסיפור הכתובים אמר יעקב הבה את אשתי ואבוא אליה אומרים חז"ל אפילו קל שבקלים אינו אומר כן אלא לעמי תולדות אמר כן שלא היה בדבר שום יצר הרע וכן לאה שאמרה אליי תבוא הכוונה כמו אדם הראשון קודם החטא, שנאמר ולא יתבוששו וכן יהיה לעתיד לבוא, אומר השם משמואל, לא יהיה בזה שום סרח של יצר הרע, הכל יהיה בחינת אדם הראשון לפני החטא, ואז יתבטל לגמרי, טומאת הנידה, לא יהיה דבר כזה. אם ככה, אומר השם משמואל, למעטה מובן, שאילו היה כוח הלידה ללא שיתוף הנחש, לא היה בזה טומאת לידה, לא היינו מגיעים טומאת לידה ולא היה בעולם, לא עורלה ולא זיווה ולא צרד. ממה התחיל כל החטא של אדם הראשון? החטא של אדם הראשון התחיל מאכילה מעץ הדעת. זה נכון, הקדוש ברוך אמר לו, מכל עץ הגן נאכול תאכל, ומעץ הדעת טוב ורע לא תאכל, אבל ממה התחיל החטא? אומר חופץ חיים, אתה יודע מה הייתה התחלה של חטא האדם הראשון? התחלת החטא של אדם הראשון היה לשון הרע. זה החטא הראשון שהיה, לשון הרע. כותב החופץ חיים בפתיחה להלכות לשון הרע, כותב החופץ חיים. ועוד כמה רעות עצומות שנשאו על ידי המידה המגונה הזאת. שעטוע שחטא הנחש העיקר על ידי לשון הרע, שדיבר לשון הרע על הכדורבך, הוא אמר מן האילן הזה אכל וברא העולמות, ועל ידי זה פיתה את חווה, ועל ידי זה הביא כפירה ומינות, כמו שאמרנו קודם. אם אתם מאמינים שמן העץ הזה אכל וברא עולמות, אז אתם מאמינים שהיה כאן עץ קודם, אז זה כפירה במינות, אומרת הגמרא במסכת סנהדרין, בדף ל"ח, אדם הראשון מין היה, אדם הראשון כופר היה, כמו שאומרת הגמרא. ובא על ידי זה הנחש והטיל בחווה זוהמה שנאמר הנחש אישייאני באוכל אומרת הגמרא מסכת שבת קמ"ו אישייאני לשון נישואין שעל ידי זה שבא הנחש והטיל בחווה זוהמה יש לך כאן גם גילוי עריות וגם הביא מוות לעולם שנאמר לו כל אדם נגזר עליו עונש מוות כתוצאה מזה, אם נגזר עליו עונש מוות, אומר לנו כאן, אומר לנו כאן החופץ חיים, יש לך גם עניין של אבוי דזורי, אדם הראשון מין היה כופר בעיקר היה, יש לך גם את העניין של אבוי דזורי, יש לך עניין של שפיכוס דומים, ירד מיטה לעולם, ויש לך גילוי הרעיון, בהנחה של חווה והטיל בזוהמה, אם ככה נוכל להבין טוב מאוד, אם הגמרא בערכין אומרת, בוא ותראה כמה גדול עוון של לשון הרע, שהגדיל את עוונו יותר מג' עבירות חמורות, עבודה ז שפיכות דמים. איך יכול להיות שהחטא הזה יותר גדול מעבודה זרה גילוי על שפיכות דמים? כי החטא הזה של לשון הרע הביא את שלושת הדברים האלה ביחד. הביא את העבודה זרה שהאדם הראשון כופר בעיקר היה, מין היה, הביא את העניין של שפיכות דמים, נרד מוות לעולם, והביא את העניין של גילוי הרעיות, במה? בכך שבאה הנחש על חווה והטיל בזוהמה. ממשיך החתם סופר ואומר, וזוהי גם הסיבה שירדו ישראל למצרים, שנאמר ויבא יוסף את דיבתם רע אל אביהם. ועל ידי זה נגזר עליו מן השמיים מידה כנגד מידה שנמכר לעבד מפני שאמר על אחיו שהם קוראים לבני השפחות עבדים כמו שרש"י מביא בתחילת פרשת וישב ואף על פי כותב החופץ חיים שהיה טעם להיתירה על הדיבה שהביא התורה מביאה לך שיש היתר לעניין הזה. עם כל זה, לא יהיה לו לא שום היתר, וזה גלגל את הדבר וירדו אבותינו למצרים. ידעו לכולם, מה שאומר האפיקי ים, כתוב ויבא יוסף, לא כתוב ויספר. מה זה ויבא? הוא הביא את זה כמו שזה, בדרך כלל כשחם תספר לשון הרע, הוא מוסיף על זה תוספות, יש על זה ביאורים. ויבא יוסף, הביא, זה מה שהיה, בלי שום תוספת, הביא את האמת לאמיתה. אומר החופץ חיים ואף על פי שהטעם להיתירה על הדיבה היה כאן היתר, עם כל זה לא יהיה לו שום היתר וזה גלגל את הדבר וירדו אבותינו למצרים. ממשיך החופץ חיים בהקדמה ואומר ועוד סיבת גלותינו עתה היא בשביל שמעשה המרגלים, כמו שכתוב בפסוק, ויישא ידו להפיל ולזרעותם בארצות, הקדוש ברוך הוא גרם לנו את הגלות כתוצאה מזה, ואמרו בערכין ט"ו, אומר החופץ חיים, שעיקר חטא המרגלים היה לשון הרע, שהוציאו דיבה לארץ, ועל ידי שבחרו באותו לילה, ליל תשעה באב, כשהמרגלים חזרו, אמרו חז"ל, עומר הקדוש ברוך הוא, אתם בכיתם בחייה של חינם, ואני אקבע לכם בחייה של דורות. אז ליל תשעה באב הפך להיות לילה שאנחנו מקוננים בו בכל שנה ושנה כולנו תקווה שהשנה כבר כולנו נוכל לשמוח בבניין בית המקדש אבל בכל שנה ושנה כבר 1950 שנה מחורבן בית שני אנחנו מקוננים על חורבן הבית בליל תשעה באב אומר הקדוש ברוך הוא אתם בכיתם בחייה של חינם ואני אקבע לכם בחייה של דורות ממשיך החופץ חיים ובסוף ימי בית שני גברה שנאת חינם ולשון הרע בינינו ובעוונותינו הרבים ובעבור זה נחרב הבית וגלינו מארצנו, והגם שהגמרא נקטה שנאת חינם, כמו שאומרת הגמרא ביום עדף ט, בית ראשון חרב על עבודה עשרה גילוי לא רשפיכות דמים, בית שני חרב על שנאת חינם, הכוונה היא על לשון הרע היוצא מצד שנאה. דעילה ואחי לא היו ננשים כל כך. והיינו דסיים שם ללמדך שקשה שנאת חינם כנגד עבודה זרה גילוי ראש ופיכות דמים פירוש הדבר כמו שנאמר בלשון הרע שם ספר לשון הרע הגדיל עוונו כנגד עבודה זרה גילוי ראש ופיכות דמים אומרים לך זאת קשה שנאת חינם כנגד עבודה זרה איפה מצאת את הדיבור? אומר חובץ חיים פשוט מאוד אם אתה אומר ששנאת חינם זה לשון הרע הנוסח של לשון הרע שכנגד שלושת העוונות גם מובן כי העניין של הלשון הרע הביא כמו שאמרנו מקודם, מביא את העבודה זרה אצל אדם הראשון, את הגילוי עריות אצל החווה והנחש, ואת השפיכות דמים את הגזרה, מובן טוב מאוד של לשון הרע, היא הדיל כנגד שלושתם. המעניין הוא שהרי הקדוש מביא זוהר, כך מובא בתללי אורות בפרשת שופטים, על הפסוק, כי יפלא ממך דבר למשפט, בין דם לדין, דם בין דין לדין, בין נגע לנגע דברי ריבות בשעריך וקמת ועלית. אומרים חז"ל, מובא בזוהר הקדוש ובמדרש, שאלו מלאכי השרת בשעת החורבן ריבונו של עולם, כתבת בתורתך ושפך את דמו וכיסהו בעפר וכאן כתוב ושפכו דמם כמים כתבת בתורתך אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד וכאן כתוב והבנים נשחטים כתבת בתורתך וציווה הכהן ופינו את הבית וכאן כתוב ושרפו את בית אלוקים וכל כלי מחמדיה להשחית אומר להם הקדוש ברוך הוא, אתם שואלים שאלות? כלום יש שלום בעולם? הואיל ואין שלום אין כלום עד כאן דברי המדרש והזוהר אומר הארי הקדוש, ודבר זה נרמז בפסוק הזה בפרשת שופטים. ما, מה נרמז שמה? אומר הארי הקדוש, כי יפלא ממך דבר למשפט, כאשר תראה את משפטי ה' ולא תבין דרכי הגנתו. במה? בין דם לדם. תשאל, איך שופכים דמם כמים כשאתה אומר וכיסהו בעפר? בין דין לדין, או טוב את בנו לא תשחטו ביום אחד, וכאן אתה רואה נשחטים אבות ובנים, בנגע לנגע, תקשה מדין נגעים, שנאמר וציווה הכהן ופינו את הבית, פרשת, פרשת מצורע, ומה התשובה, וכאן אתה רואה שהקדוש ברוך הוא הרחיב את הבית, התשובה לכך דברי ריבות בשעריך, בגלל המריבות והיעדר השלום נענשים בכל האנשים הללו והדרך לתקן אתה, וקמת ועלית על המקום אשר יבחר השם על ידי ירושלים שעליה נאמר עיר שחוברה לה יחדיו והשלום והאחדות והאחווה יכולה לבטל את כל הגזרות עד כאן דברי הארי הקדוש אומר לנו הרחוב עץ חיים מה גרם לחורבן הראשון? מה גרם לחטא הדם הראשון? לא שנורא. מה גרם למכירת יוסף? לא שנורא. מה גרם לחטא המרגלים? לשון הרע. מה הסיבה שאנחנו נמצאים עד היום בגלות? שנאת חינם? 1950 שנה עדיין לא נגמר הכל לשון הרע. וכאשר כותב, כותב לנו החופץ חיים וכאשר נחפשה דרכינו ונחקורה איזה עוונות הם העיקרים הגורמים לאריכות גלותנו נמצאים הרבה החטא הלשון הוא על כולו מפני כמה טעמים. א', מפני שזה היה עיקר לסיבת גלותנו. אם כן, כל מה שלא נראה לתקן חטא זה, איך תוכל להיות הגאולה? כיוון שזה החטא פגם כל כך. שעל ידי זה גלינו מארצנו, על אחת כמה וכמה, שאינו מנוחנו לבוא לארצנו. אומר החופץ חיים, אם גלינו בגלל שנאת חינם, ושנאת חינם זה לשון הרע, זה החריב את בית המקדש, אז איך אתה יכול בחזרה לחזור לארץ ישראל? איך אתה יכול בחזרה להגיע לבניין בית המקדש, אם לא תתקן את החץ הזה שגמר, גרם את החורבן? אלה הדברים ששואל האור החיים הקדוש. אומר האור החיים הקדוש בהקדמה, אומר החופץ חיים בהקדמה לשמירת הלשון בשם הזוהר. תדע לך שאדם שמספר לשון הרע אין תפילתו נשמעת. אתה מתפלל לקדוש ברוך הוא אתה נמצא בצרה אתה תקוע בענייני בריאות אתה תקוע בענייני שידוכים בפרנסה תדע לך התפילה שלך לא עולה למעלה מדוע קראתי אתה פונה ואומר ריבונו של עולם כבר התפללתי וחזרתי והתפללתי אומר החופץ חיים בשם הזוהר הקדוש כל התפילות שהתפללת תקוע באוויר ואינם עולים למעלה ומאין תבוא עזרתנו לביאת המשיח אתה צועק כל יום על ירושלים, מלך באר שם תשוב, את זה מר זויד עבדך אמרה תצמיח, ותכה זה נעלינו בשבחה לציון ברחמים, ואתה מודה ומתפלל כמה פעמים ביום אנחנו מזכירים בברכת המזון ובני ירושלים, אתה מבקש מהקדוש ברוך הוא כל כך הרבה בקשות, אומר החופץ חיים הכל תקוע, לא עולה למעלה, למה? כיוון שהפה שלך מלוכלך מלשון הרע, פשע מלוכלך מלשון הרע התפילה לא מקבלת, כותב החופץ חיים בשער הזכירה בפרק ז' אין מקבלים תפילתו למעלה בעבור זה. כדעית בזוהר הקדוש פרשס מצוירו, מן דעית בי לישנא צלותה לא עלת כמי דקוד שבריחו, דעית רוח כיוון דהדר בתשובה מה כתיב בי? ביום טהרתו והובא אל הכהן. אומר הזוהר הקדוש, כל מי שיש בו לשון הרע, אין תפילתו נכנסת אל הקדוש ברוך הוא, שהרי נתעורר עליה רוח טומאה כיוון שחוזר בתשובה מקבל על עצמו תשובה, מה כתוב בו? ביום טהרתו הוא הובא אל הכהן. יוצא שמה, אתה מתפלא, למה התפילות לא עולות? התפילות בכלל לא מגיעות למעלה, כי הפה שלך מתונה בלשון הרע. על פי זה אומר, אומר לנו החופת חיים שם, על פי זה מובן מה שכתבה תורה, וטמא טמא יקרא. אומרים חז"ל שצריך להודיע צערו ברבים, כך אומרת הנמרא במועד קודם על המצורע לקרוא טמא טמא. למה? כדי שישמעו אחרים. ויבקשו עליו רחמים. לא מבין, למה הוא צריך לקרוא לאחרים? שיתפללו בעצמו, מה הבעיה? אתה חולה, תתפלל. נכון כתוב בחז"ל שאדם שיש לו חולי, שילך אצל חכם ויבקש ממנו, אבל תתפלל לעצמך. נכון שכתוב בחז"ל, אין חבוש מתיר עצמו מבית האסורים. אז תתפלל, למה אתה צריך להגיד לכולם, בבקשה, תתפללו עליי? כותב החופץ חיים, תשובה מאוד, אתה יודע, פשוטה, למה? אומר פשוט מאוד, מחמת שתפילתו אינה מקובלת למעלה. אין לך, לא יכול, לא יכול להתפ סגור, כל השערים נעולים. אם כל השערים נעולים, מה יש לך להתפלל? לכן גילתה לנו התורה את העצה הזאת שהמצורע צועק ממקום בדידותו טמא טמא יקרא, תתפללו עליי בבקשה קוראים לי ככה וככה, בן אמא ככה וככה, תתפללו עליי שאני אשתקם. אומר החופץ חיים בשם הזוהר, שהתפילה שלו לא מתקבלת, לכן הוא מבקש מאחרים, תתפללו עליי. כותב הספר תפארת יונתן, הרבי יונתן אבשיט, מצורע נקרא בלשון התרגום סגורה, כך הוא נקרא, סגירה. אומר למה הוא נקרא סגירה? כותב לנו התפארת יונתן, לפי ששערי שמיים נסגרו בפניו, ולכן הוא זקוק לתפילת אחרים. כך קוראים לו סגירה, מה זה סגירה? הוא סגור. אומר הספר מגד יוסף, למה הוא אומר טמא טמא, למה הוא קורא? אמר אתה לא יכול להגיד לשני, תתפלל על זה וזה כי הוא... הוא, הוא צריך ישועה, ואז הוא שואל אותך, תגיד, למה הוא צריך ישועה, מה, יש לו קורונה? מה קרה לו, מה צריך ש... הוא אומר, לא, אני רוצה להגיד לך, אומר לא, לו קורונה, יש לו צרעת. אם אתה אומר שיש לו צרעת, פירוש דבר, על מה הוא קיבל צרעת? הלשון הרע. אז אתה מספר עליו לשון הרע. אז אתה בעצמך אם אתה מבקש על מישהו להתפלל כי בדרך כלל אתה אומר למישהו, תתפלל עליו. אומר, מה יש לו? אתה מוכרח להגיד, עבר ניתוח, שפט, צריך לעבור ניתוח, צריך לעבור טיפול. אבל אם אתה בא ואתה אומר לו, תאמין שאם הוא מצורע הוא דיבר לשון הרע אז אם אתה אומר להתפלל עליו אז מה קורה? אתה בעצמך אומר לשון הרע אומר המגד יוסף, אמרה תורה, טמא טמא יקרא, אני לא יכול להגיד להתפלל עליך, למה? כי אם אני אגיד להתפלל לך כי אתה מצורע, אני מספר לך לשון הרע, אז מה הדרך היחידה? הדרך היחידה רק אם אתה תספר על עצמך, אני טמא, אני מצורע, דיברתי לשון הרע, הכנעתי, דיברתי על מישהו ולכן קיבלתי את הצהרת, זה עצמו גם יוריד אותו מקצת מגסות הרוח שבו, כי חז"ל אומרים שאחת הסיבות ללשון הרע זה גסות הרוח, אדם בעל גבה משתחצן על מישהו אחר, אם אתה צריך לבקש רחמים מאנשים אחרים שית עליך זה קצת מוריד ממך את הגאווה שיש לאדם אם ככה למדנו מכאן עד כמה הנושא הזה נורא ואיום של לשון הרע רבותיי ראיתי בספר בספר שנקרא שערי אברהם אני רוצה להביא לכם מציאה גדולה מהספר שערי אברהם באמת דבר מדהים אבל כמה שהוא מדהים ככה הוא מפחיד ישנה גמרא בלש... דרך אגב החופץ חיים בהקדמה לספר שלו כותב הוא מביא ירושנמי בפייה, אילו דבורים נפרעים מן האדם בעולם הזה, והקרן קיימת לו לעולם הבא. אבוי דזורי, כאילו ארייה ספיחוס דומים, ולשון הרע כנגד כולם. כמו שאנחנו אומרים כל בוקר, ותלמוד תורה כנגד כולם, מה הוא אומר כאן? ולשון הרע כנגד כולם. מביא הספר שערי אברון בענייני לא שנורת שלו, כמדומני בפרק ח' הוא אומר דבר נורא. ישנה גמרא, במסכת ראשונה בדף י"ז, גמרא מוכרת מאוד, אומרת הגמרא. אבל המינים והמסורות והאפיקורסים שכפרו בתורה וכפרו בתחיית המתים ושפרשו מדרכי הציבור ושנתנו חיטתם בארץ החיים ושחטאו והחטיאו את הרבים כגון ירבעם בנבד וחבריו יורדים לגהנום ונידונים בה לדורי דורות דורי דורות רחמנא ליצן מי זה המינים והאפיקורסים שכפרו בתורה וכפרו בתחיית המתים פירשו מן הציבור ונתנו חיטתם בארץ החיים. ומה? החטיאו את הרבים. מה המקור שלהם? ויצאו וראו בפגרי האנשים הפושעים בי גהנום קלה והם אינם קלים. שנאמר וצורם לבלות שאול מזבולו וכל כך למה? מפני שפשטו ידיהם בזבול. מה זה פשטו ידיהם בזבול? שנאמר מזבולו ומזבולו, ואין זבול אלא בית המקדש, שנאמר בנו בניתי בית זבול, אם ככה יוצא שזבול נקרא בית המקדש, אומר רש"י שפשטו ידיהם בזבול שהחריבו בית המקדש בעוונם. אלה שהחריבו בית המקדש בעוונם, אלה האנשים האלה שגיהינום קלה ואינם אינם קלים. רבותיי, מי החריב בית המקדש בעוונו? מי זה האנשים ששלחו ידיהם בזבול? תשאלו אותנו, תגידו, מי שלח ידו בזבול? מי החריב את בית המקדש? אני אתן לך שם של מישהו שהחריב את בית המקדש. תפתח גמרא במסכת גיטין, בדף נ"ה עמוד ב', דף נ"ו עמוד א', אומרת הגמרא, הקמצא הוא בר קמצא, חרבה ירושלים. אתה רוצה לדעת מי החריב את בית המקדש? קוראים לו בר קמצא, זה השם שלו. מה קרה? אומרת הגמרא. יהודי אחד ערך שמחה, והיות והוא ערך את השמחה, היה לו חבר קראו לו קמצא, והיה לו אויב שקראו לו בר קמצא, אומרת הגמרא, האוגברא דרחמי קמצא, ועל זה בא בר קמצא, אבא צעודה, עשה צעודה, אומרת הגמרא אמר לשם איזיל הייתי לי קמצא, תעשה טובה אמר לשמש שלו, לך תקרא לי לקמצא לחתונה, כנראה שההזמנה לא הגיעה, אז הוא אומר לכן זאת הסיבה שהוא לא הופיע בחתונה, והוא חבר שלי מאוד חשוב לי שיופיע בחתונה, למעשה הוא לא הגיע לחתונה, הלך השמש הזה ולא שמע קמצא, הזמין את בר קמצא האויב שלו, אז על הייתי לבר קמצא, הביא אותו לחתונה, זה מה שעוד היה חסר לו להרוס את החתונה הזאת, שהוא מוצא שם את האויב מספר אחד שלו מה הוא אומר לו בבקשה אני מבקש ממך לצאת מפה הוא אומר לו בר קמצא תעשה טובה כבר הגעתי אל תזרוק אותי מפה תעשה טובה תשאיר אותי פה אשלם לך מה שאכלתי 200 שקל מנה קח את הכסף תשאיר אותי פה נותן לא לך את זה במזומן אמר לו בבקשה תצא החוצה אמר אשלם לך דמי חצי סעודה כמה עולה חתונה היום אני לא מדבר על חתונות, שיש היום 25 אנשים כל החתונה זה 2,000 שקל אז אמר, חתונה באולם אם אתם זוכרים עוד את הזמנים שעשו חתונות באולמות עם 500 איש ותזמורת של שמונה כלים, היום ברוך השם יש חתונות 20 איש ו-19 אנשים ברווח של שתי מטר וגם הנהגה נכנס למספר של ה-20, זה, הח זה החתונות שיש היום, נו חתונה כזאת לשלם לך חצי חתונה זה בדיוק 1,500 שקל, מדובר על אותו אדם שלא יודעים את השם שלו אז היום, ערך חתונה מכובדת, כנראה חתונה עם הרבה כלים, בית המקדש היה בבניינו, תזמורת, הייתה תזמורת של כלים בין פורת יוסף והכל עבד כמו שצריך בסייעתא דשמיא. הוא אומר, אתן לך דמי חצי סעודה, חתונה כזאת עולה 200 אלף שקל, 100 אלף שקל זה השם חדשק, כנראה שיש כיסוי, הוא לא סתם אמר, אני כותב לך, יש הרבה אנשים, הוא אומר, אני כותב חדשק, לא חותמים, ואז הצ'ק הזה ודאי חוזר בחזרה. זה מה שנקרא, אתה נותן צדקה ולא חתם, זה מה שנקרא שהצדקה חוזרת על המקום, כי הצ'ק חוזר, לא? כנראה שיש כיסוי למה שהוא אומר, אומר, אשלם לך חצי סעודה. אמר לו, לא, תצא החוצה. אומר, אשלם לך כל הסעודה, קח צ'ק 200 אלף שקל, הכל בסדר, קח את זה, משלם לך, תצא החוצה. בצער תפס אותו וזרק אותו החוצה, אמר, נקת ביודי ואוכ מי ואבקה, תפס אותו בידו וזרק אותו החוצה. אמר אותו בר קמצא. הואיל ואבו יטפי רבונון ולא מחו בי שמם ינא כניחא להו ישבו שם חכמים בסעודה כנראה שבעל השמחה היה אדם חשוב היה שם הרבה ראשי ישיבות אמר ככה אמר ניחא להו אמר אם ככה הם היו שם ולא מיחו אני אלך עכשיו אני אלשין לקיסר הלך לקיסר ומה אמר לקיסר מרדו בך היהודים רבותיי מרדו היהודים אומר לו הקיסר מאיפה אתה יודע הוא אומר בבקשה קח קורבן תשלח את זה מקבלים קורבנות מקבלים קורבנות עולם מקבלים גם מגויים, הוא אמר קח את הקורבן, תקריב קורבן ותראה שהם לא יקבלו את זה, אמר לו בבקשה קח קורבן, איזה קורבן? שדר ביודי אקלטילתא, שלח מה שנקרא עז משולשת, עגלה משולשת, זה עגלה מובחרת כמו שאומרת הגמרא, ומה עשה? לפני שהוא הגיע לבית המקדש, עשה במום, במה הוא עשה מום? בניף שבשפתיים ויש אומרים בדוקים שבאים, מה דדוכתא לדידן, הווה מומה, לדדול הווה מומה בקורבנות של עם ישראל מום שבא בשפתיים או דוקים שבעין זה מום אצל אומות העולם מום זה רק מחוסר עבר ובא כידוע לכולם זה בא לבית המקדש ולא היו מוכנים לקבל אותו שואל המהרשו למה הוא פגם דווקא בדוקים שבעין ובניף שבשפתיים מה מונח בזה אומר המהרשו רמז להם שמה שבניף שבשפתיים שיש באותו הדור עוון של לשון הרע העוון של לשון הרע, הנה יש כאן ראייה לחופץ חיים, שאם כתוב שינס חינום, זה לא סינס חינום, זה לשון הרע. איפה הוא פגע? הוא פגע בנים שבשפתיים. והחסם סופר אומר, שבעל השמחה שזרק את בר קמצא החוצה, למה? היה לו מדיעה עליו שהוא עשה דבר גנות, רק לא היה לו עדים לכך, לכן הוא לא רצה שישתתף בו. וזה העניין של לשון הרע. ראיתי באחד הספרים, הוא אומר, לכן הוא שלח עג לטילתא, לקיים מה שנאמר בגמרא במסכת טרחין, שלשון הרע הורגת שלושה. הורג את המספר, הורג את השומע, וזה שסיפרו עליו. אז לכן שלח עגלתילתא, לרמוז לזה. ולמאן דאמר דו כמשבין, אומרת הגמרא על שבעה דברים נגעים בהם, על מה האחרון שבהם? האחרון שבהם זה צרי עין, זה עניין של עין רעה, זה עניין של צרות עין, לכן הוא עשה בנים, בדוקים שבעין, לסמא את עניין של שרות עין, הייתי אצלך בסעודה, למה אתה לא נותן לי לאכול, למה אתה שר עין, תן לי לאכול פה. אומר הכתב סופר, הוא פגע בעין ובשפתיים לומר שהם העלימו עין מבושתות על מידי החכמים ולא מיחו בשפתותיהם, לכן הוא פגע בדוקים שבעין ובנים שבשפתיים. נוע תשאלו אותנו, מי החריב את בית המקדש? מי זה שאומרים חז"ל, גיהנום קלה והם אינם קלים, מי זה? אתה יודע מי זה? זה הכוונה לבר קמצא, הוא בגללו לא נחרב עד בית המקדש. רבותיי, אבל הגמרא מדברת אלינו, הגמרא אומרת לנו, תדע לך, שהאש של הגהנום נשארת והוא אינו קלה, גהנום קלה ואינם קלים. מי זה הבני אדם האלה? מדברים על הימים שלנו גם כן. מי זה הבני אדם האלה על מה מדובר? מה התשובה? אני רוצה להקריא בפניכם ספר ערוך לנר, מביא אותו הספר שערי אברהם בעמוד שע"א, כותב הספר ערוך לנר. פשטו ידיהם בזבול. למה הכוונה פשטו ידיהם בזבול? אף על גב. וזה לא שייך רק באותם שהיו בבית המקדש. מה זה קשור להיום? וכאן משמע שרשעים שבכל דור הדין כן. מי זה הרשעים שבכל דור? אמרו חז"ל, כל דור שאין בית המקדש נבנה בימיו, נחרב כאילו נחרב בימיו. ורשעים הללו הגדילו עוונות אז שאם בית המקדש שהיה קיים בימיהם היה נחרב ונחשב להם כאילו הם פושטים ידיהם בזבול אותם אנשים שמונעים את בניין בית המקדש היום הם נקראים פושטים ידיהם בזבול כי אם אתה לא היית עושה את המעשה הזה בית המקדש היה נבנה אומר החופץ חיים מה מונע את בניין בית המקדש? מה מונע? מה הדבר המונע את בית המקדש? אומר לנו החופץ חיים הוא אמור אמורת דשמייסא דלו לא שנורא אשרינו שזכינו שיש לנו ספר כזה שנקרא דלו שנורא כותב החופץ חיים וכאשר נחפשו דרוכנו ונחקוי רו איזה עוונות הם העיקרים הגורמים לאריכות גלותנו? מה הדבר העיקרי שגומר אריכות גלותנו? נמצא הרבה, החטא על השון ועל כולו, מפני כמה טעמים, כיוון שחטא בפזל כל כך, שעל ידי זה גלינו מארצנו, על אחת כמה וכמה שאינו מנחנו לבוא לארצנו. אומר החופץ חיים בשמירה שלושת, בחלק שני פרק ז', הנה ידוע מאמר חז"ל, דדור של ד... אומר החופץ חיים, בית שני היו בו תוירו מצווי, ועל מה נחרב? נחרב על מה? בעוון שנאת חינם ולשון הרע. וכתבו הראשונים, שמה שהכוח בעוון הזה להחריב הבית הבנוי, על אחת כמה וכמה עובר החופץ חיים, שלא יניח לבנתו מחדש. מה מונע את הבניין שלו מחדש, אומר החופץ חיים? אם הוא נחרב בגלל לשון הרע, אז ודאי שהוא לא ייבנה כל זמן שיש את לשון הרע. וזה הרמז שאמרו חז"ל, כל דור שלו נבנה בית המקדש בימיו כאילו נחרב. אתה שואל למה הוא נחרב? תסתכל, תסתכל למה הוא נחרב. אומר החופץ חיים, שיא חינום. מה זה שיא חינום? לא שנורא, זה מה שאומר החופץ חיים. אם לא שנורא, החריבו אותו כל זמן שיש לו שנורא, אומר החופץ חיים. הוא לא ייבנה. אומר האורך לנר, עכשיו אתה מבין מה שהגמרא אומרת לנו. פשטו ידיהם בזבול, מי זה פשטו ידיהם בזבול? החריבו את בית המקדש! מי החריב את בית המקדש? החריב את בית המקדש בר קמצא שהלך לדבר לו שנורא, שזרקו אותו, היו מחריבים, השנאת חינם החריבה את בית המקדש אומר לנו אורך לנר רבותיי לפני 150 שנה נפטר אורך לנר אומר אורך לנר תדע לך שפשטו ידיהם בזבול זה גם היום כל אחד שמספר לו שנורא וגורם שלא ייבנה בית המקדש הוא שולח את ידו בזבול ועליו אומרת הגמרא גיהנום קלה והוא אינו קלה כי אתה גורם לחורבן בית המקדש אם ככה רבותיי למדנו כאן שהדרך היחידה להביא לבניין בית המקדש ולהסיר את החציצה הזאת שמונעת את בניין בית המקדש מה החציצה שמונעת את בניין בית המקדש? מה חוצץ? דבר אחד חוצץ חוצץ העוון של לשון הרע זהו חוצץ אם ככה רבותיי נוכל להבין דבר נפלא אומר לנו החופץ חיים, דע לך, אם אתה רוצה לתקן את החטא הזה, אין דרך אחרת. מה דרך אחת והיחידה? לימוד הלכות לשון הרע, כותב החופץ חיים. מי שאינו יודע את ההלכות, איך ייזהר לקיימם. אם אתה לא יודע את ההלכות, איך תקיים אותן? שהרי אינו לא יודע מהו לשון הרע, מה הרכילות, ואיזה דבר נכנס בכללם. עיקר התיקון הוא למי שיודע את ההלכות, ומי שיודע להתבונן בהלכותיה, ייזהר מלקיימן. אם הוא לא יודע בכלל, מה, מה הוא פונה, למי הוא פונה, הוא לא יודע בכלל שזו שאלה. מסכם החופץ חיים שעל כל אחד להתחזק לתקן חטא זה, יהיה לו חלק בבניין הבנוי לעתיד. דבלתם היה בית חרב לעולם. אם אתה לא תתקן את הלושנורא זה יישאר חרב עד עצם היום הזה. מה התיקון שלו? התיקון שאתה תלמד ללכות לושנורא, קבל עצמך, ללמוד שתי הלכות ליד השולחן, כולם. אבא, אמא, ילדים, לא רק בשולחן שבת, כל פעם בסעודה. על השולחן מונח שמירה שלוש, שלומדים שני הלכות, יש חלוקה יומית של לימוד ההלכות עם מפרשים, עם ביורים, כל כך דברים יפים שישנם. ישנו ספר נפלא שראיתי לא מכבר של הרב צבי ירום, ספר נפלא ביותר עדיני לשון הרע, בספר שנקרא שוד מאמרים ביד הלשון במחיצת עפו חיים רעיון נפלא ביותר, שאלות ותשובות, מה זה נקרא לא שנורא, מה לא נקרא לא שנורא? אפשר לראות בפנים עד כמה דברים, יש ספר שערי אברום עם שאלות נפלאות בענייני לא שנורא. ספרים נפלאים שאתה יכול אומר, החופץ חיים, אם לא תדע את ההלכות, איך אתה תוכל לקיים אותם, אומר החופץ חיים, והנה, אם הייתה לנו רשות לבנות את בניין בית המקדש, תארו לעצמך, עושים עכשיו גיוס כספים לבניין בית המקדש, עם כל המצב הכלכלי הקשה, עם כל עצירת כל מה שיש בעולם, שהכל כל הכלכלה התמוטטה, כל אחד היה רץ לבנות את בית המקלש, למה לא? בעזרת השם, כמו שכתוב, שהקדוש ברוך הוא ישים את כל אבני ירושלים, יהיה בעזרת השם אבני אקדח ויש שם אבנים יקרות בשערי ירושלים, ברוך השם לא יחסר, לא כסף ולא זהב, כל אחד ירוץ בעזרת השם, ייכנס לחובות, ייקח כסף, ייתן לבניין בית המקדש. אומר חובץ חיים, לא צריך לך כסף. אם הייתה בידינו רשות לבנות בבית המקדש, אתה צריך כסף לזה, כל אחד מישראל היה מנדב בנפש חפצה. כל מה שיש בכוחו לתת. למה? כדי שיהיה לו חלק בית המקדוש. ובענייננו אין צריך כסף. לא מבקשים ממך כסף, מה מבקשים ממך? להתחזק ולהתרחק מן החטא החמור של אושנורא ושינס חינום ולאחוד במידת השלום ועל ידי זה יתוקן החטא ונזכה לביאס המושיח ולבניין בית המקדוש. אומר החופץ חיים וכמה התרומם שמו של אותו האיש שהוא היה הסיבה לבניין הבית וכאשר נמצא בספר נחמיה נרשמו שם לנצח שמות האנשים שנתנו חלק בחומה של ירושלים אחת כמה וכמה בבית גופה אם אתה סגרת את הפה ועל ידך נבנה בית המקדש ייחקק שמך לנצח על בית המקדש אומר לנו החופץ חיים הכל תלוי בשמיר סלושון החטא הראשון של הנחש היה עניין של לשון הרע החטא הזה הביא לעולם את הנידה הביא לעולם טומאת לידה הביא לעולם אבוי דזורי הביא לעולם מינות הביא לעולם כפירה הביא לעולם שפיכוס דומים הביא לעולם גילה רייס, הכל זה הביא זה הסיבה לגלות מצרים, זה הסיבה לחטא המרגלים, זה הסיבה לחורבן בית ראשון, וזה הסיבה לחורבן בית שני, וזה הדבר המעכב אומר החופץ חיים את בניין בית המקדש. אם ככה בסייעתא דשמיא נוכל להבין דבר נפלא. אומרת התורה בסוף פרשת תזריע, והצרוע אשר בו הנגע בגדיו יהיו פרומים וראשו יהיה פרוע ועל שפם יעטה וטמא טמא יקרא כל ימי אשר הנגע בו יטמע, תמהו, בדד ישב מחוץ למחנה מושבו. אני לא נכנס לשאלה אם מותר לו לשבת עם עוד אנשים שנמצאים מחוץ למחנה, אם מותר לו לשבת עם תמאי מתים ועם זבים מצורע נמצא מחוץ לשלוש מחנות, השאלה אם מותר לו לשבת או הכוונה שהוא צריך להיות בדד לגמרי בלי אף אחד. שאלות שדנים חד"ל, רש"י כותב בפסוחים, שמה שכתוב, אומר רש"י שלא יהיו תמאים אחרים יושבים עמו, אומרת הגמור בפסוחים, אומר רש"י הכוונה לזווים, לתמאים מתים, לפי ששלוחו של מצורע חמור מכולם שהוא משתלח מחוץ לגימל מחנות. אבל למצורעים אחרים יכול להיות שכן מותר לשבת איתו ביחד, יש אחרים שאומרים לא הוא צריך לשבת בדד בלי אף אחד, הוא לבד יושב שם בלי שום מצורע אחר. אל תשאלו אותי ממה שכתוב את ואהב בסופה, אומרת הגמרא בסוף מסכת ברכות, מעשה בשתי מצורעים שהלכו שם מאחורה, כבר שואלים את השאלה הזאת, בהפטרה של... ארבעה מצורעים, יש לך ארבע שישבו ביחד, זה גחזי ושלושת בניו, שם מתרסים שזה לא בדיוק צרעת, כי זה צרעת של נעמן, זה צרעת של גוי נכנסה בהם, הרבה תירוצים נאמרו, חוץ מזה ששני המצורעים האלה של ויהי בסופה, אף אחד לא אומר שהם היו ביחד, הם ראו את זה ביחד, שההרים התקרבו אחד לשני ומחצו אותם, והם סיפרו, הרבה תירוצים יש, אבל מחלוקת, האם מותר לו לשבת עם מצורעים אחרים או לא, יש כאלה שאומרים שלא, פירוש הרייבד אומר בדד יושב, נראה לי לפרשו, לבד יושב, שיהיה מנודה שאסור לשבת בארבע אמות שלו. ומכאן למדו חכמים שהמצורע הוא כמנודה. בסוף נספענח הוא מביא אותו דבר, שאפילו שתי מצורעים אסור להם לשבת ביחד, הוא נחשב מנודה, ולכן הוא יושב לבד. עד כדי כך שהמדרש בפרשת השבוע אומר המדרש, מצוירו פרק ט"ז עוד ג. Shift, רבי יוחנון ורבי שמעון מלקיש, רבי יוחנון אומר אסור ללכת במזרחו של מצורע ארבע אמות, צריך להתרחק מהמצורע במזרחו של מצורע ארבע אמות. רבי שמעון אמר אפילו מאה אמה, מאה אמה צריך להתרחק ממנו ולא פליגה מאן דאמר ארבע אמות, הכוונה בשעה שאין רוח שמה מאן דאמר מאה אמה, הכוונה בשעה שהרוח יוצאת, אם יש שם רוח יכול לעבור עליך מהאבצ'י של המצורע הזה תברח, הוא יכול להדביק אותך רבי מאיר אומר המדרש, לא יאכל ביצו מן מעובה דמצוירו. אם הביאו לו ביצים, למרות שהיה מחסור בביצים בפסח, הביאו לו ביצים ממה שנקרא מצוירו, הוא לא אכל את זה. ומה תגיד ביצה? היא סגורה, היא אטומה, הכל בסדר גמור, יש לה מסכה, היא באה בתוך תבנית, עם ניילו, מה אתה מפחד? אומר המדרש, הוא לא אכל ביצים עם אבואה של מצורע. רב עמי ורבסי. לא הוו איילי למבואות של מצורע, לא נכנסים למבוא, איפה שגר שם המצורע. ריש לוקיש, כתבי חם אחד מנהון במדינתא, מיל גם לא באבניה. כשהוא ראה אחד מהם נכנס לתוך היישוב, היה זורק עליו אבנים, אומר המדרש. והיה אומר לו, פוק לאטרח, לא תזום, תסתלק מפה, אתה מזהם את כל הסביבה וזרק אותם החוצה. למעשה מותר לשבת עם עוד מצורע, אסור לשבת, מחלוקת, לא ניכנס לזה. אבל התורה כותבת, בדד יושב מחוץ למחנה, אומר רש"י, למה בדד? אומרת הגמור בערכין. אתה הבדלת בין חבר לחבר, סיפרת לשון הרע, גרמת פירוד. אתה הבדלת בין איש לאשתך, בדד יושב מחוץ למחנה. ראיתי פירוש מאוד יפה. מה מונח כאן בעניין הזה שאוסר לשבת בדד עם עצמו? בספר אוצרות התורה הוא מביא דבר מאוד יפה, ידוע לכולם שכאשר בעל העולם צרה, כולם מתחילים לפשפש במעשיהם, כמו שכתוב בחז"ל, אם באו לאדם איסורים, יפשפש במעשיו. הבעיה היא שבדרך כלל כשבן אדם מפשפש במעשיו, הוא פחות עסוק בפשפוש של עצמו, הוא מחפש בפשפושים של אחרים. הוא אומר, אני בעצמי, אני אעזור לאחרים למצוא את הפשפושים שלהם, הוא בעצמו פחות מפושפש, הוא דואג לפשפש בעוונותיהם של אחרים, מספר הספר אוצרות התורה, בשנת תר"ח פרצה מגפת חולרה בעיר וילנה ובסביבתה ורבים חללים מפילה והבריות פשפשו במעשיהם ויש כאלה שפשפשו גם במעשה עלולה זולת, כדי לחשוף את סיבת המגפה. נו, הם עצמם כבר בדקו, אומרים, או, oh, מצאתי ההוא, הוא, הוא גרם, הוא הביא את החולרה זה החולרה הזה, הוא הביא את החולרה נו, הוא מצא, מה הוא עשה? אחד האנשים, הוא כותב, שחיפש את הסיבה לחטאים ומצא את החטאים אצל אחרים ולא אצל עצמו הגיע אצל רב ישראל סלנטר ורכש באוזנו שמעשה גרוע של פלוני, הוא הביא את החולרה. הלך אליו ואמר לו, זה הנה הוא, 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 המקור לכל הבעיות. כבר מצאנו את הבעיה. אמר לו רבי ישראל צלנטר, את המצורע שולחים מחוץ לגימל מחנות, ואסור לו לשבת עם אף אחד אחר. מדוע הרחיקה התורה את המצורע כל כך? אמר לו רבי ישראל צלנטר, הנה הצהרת באה לבוא לשון הרע. וייסעו לשון הרע, כולל חיפוש חטאים ופגמים אצל הזולת, גם אם הם אמת. אתה אומר לשון הרע, זה אמת, זה לא שקר, אתה אומר כך הוא עשה, זה אמת. אומרים לבעל לשון הרע, אם אתה מומחה במציאת עוונות, אמרת, הנה זה, עבר עבירה, צא מחוץ למחנה, תתבודד, ותמצא את העוונות הפרטיים שלך. אמר לו רבי ישראל צלנטר, אתה מוצא עוונות? תחפש את העוונות שלך, אל תחפש עוונות של אחרים. את העוונות שלך תחפש, לא את של אחרים. בא אחד לבריסק קרוב, לרב מבריסק, ואמר לו שכל הצרות שבארץ ישראל, כל הצרות שבארץ ישראל, בא בגלל חילולי השבת שיש בארץ הקודש. כך הוא אמר לו. אמר לו הרב מבריסק, יונה הנביא הפליג בספינה שכל נוסע עובדי עבודה זרה. ובכל זאת, כאשר בוע הרוח סערה, והאימה לשבר את הספינה ולהטביע אותה, אמר שאוני ועטילוני שאוני ואתילוני אל הים ואשתוק הים מעליכם כי יודע אני שבשלי השר הגדול הזה פירוש הדבר, יכול להיות שכל נוסעי הספינה מהם, כל נוסעי הספינה עובדי עבודה זרה אבל אם באות צרות, אומר לו הרב מבריס, תדע שבשבילי השר הזה. אל תחפש צרות אצל אחרים. תבדוק מה אצלך לא בסדר. אל תחפש אצל אנשים אחרים. המצורע הזה יושב בדד מחוץ למחנה, ומה הוא צועק? טמא טמא יקרא. למה הוא צועק טמא טמא יקרא? כי התפילות שלו לא מתקבלות, והיות והתפילות שלו לא מתקבלות, לכן הוא צועק טמא טמא יקרא. רבותיי, בואו נקרא מה קורה עם אותו אדם. אומרת התורה. בגדיו יהיו פרומים. מה זה? הוא צריך לקרוע את הבגדים כאבל. כמו שאומרת הגמרא, מסכת מועד קודם דף טו, פרומים הכוונה לקרואים. בשבת כתוב, במסכת שבת קי"ט כתוב פרומים חתוכים. ראשו יהיה פרוע, מה זה? מגודל שיער. ועל שפם יעטה, הוא מכסה את הראש עם הטלית או עם הבגד עד הפה. כמו האבלים, כמו שכתוב בגמרא, שכך יושבים וככה נוהגים התימנים. מי שפעם היה בניחום אבלים, יודע שהם יושבים עם טלית על הראש, אני לא יודע אם מכסים. אז הפרק, כמי שבספרים היום לא נהגים את זה, אבל פעם כן היו נוהגים את הדבר הזה. ועל שפם יתה מכסה את הראש, אומר רש"י, וטמא טמא יקרא, אומר רש"י משמיע שהוא טמא, ויפרשו ממנו הכל. הוא משמיע שהוא טמא. אומר האבן עזרא, כדאי לקרוא את הדברים בפנים, תקחו אבן עזרא, רבותיי, תקראו את הדברים, כמה הם מתוקים וכמה זה בא לעורר כל אחד מאיתנו, אל תשתמשו באבן עזרא הזה לאחרים, נשתמש אותו לעצמנו את האבן עזרא הזה. בגדיו יהיו פרומים, אומר, אומר האבן עזרא, כמו קרואים, להכירו ללכת במנהג משונה כדי שתיראה משונה, בגדים קרואים, היום זה לא כל כך משונה איפה שאתה הולך, אתה מוצא אנשים עם בגדים קרואים עם חורים, וככל שיש לך יותר חורים, ככה אתה יותר משודרג. פעם אחת שאני הולך עם בגדים קרואים, היה נקרא דפוק על השכל, היום מה שנקרא, הוא אדם מכובד. אומר לנו הספר אבן עזרא להכירו ללכת במנהג משונה, או טעמו כעניין אבל. אבל יהיו בגדיו פרומים וראשו פרוע כמו אבל שיתאבל על רוע מעשיו כי בעבור מעשיו בא לו זה הנגע ועל שפם יעטה אומר הכוונה שפם יעטה בבגדים שלו קח את הבגד שיש לך לראש תסיט אותו על הפה שיגיע לך עד שיחסה את הפה מגזרת עוטי עור כשלמה והטעם למה צריך לחסות את הפה שלא יזיק ברוח פיו לא יזיק ברוח פי, מה אפצ'י אחד אומרים לנו, אף שתי מטר, לכן מה? צריך לתפוס מרחק שתי מטר. וטמא טמא יקרא, הוא קורא פעמיים טמא, שיאמר כן תמיד בעוברו במסילה, שיש שם יישוב, הוא עובר בין אנשים, הוא אומר, תיזהרו, אני טמא, אני טמא, שישמרו בני אדם ולא ייגעו בו. אז אל תיגע, אל תיתן שלום, כי מי יודע מה אתה טמא, מי יודע מה אתה נושא איתך. רבותיי, אני לא עושה שום משוואה, אבל אם אתם רוצים לעשות משוואה, חס וחלילה, אני לא עושה משוואה, אבל אם אתם רוצים, בואו נעשה משוואה. אסור לשבת מה? אסור לשבת עם מצורע במרחק של 400. כמה זה 400? כמה זה 2 מטר? פירוש הדבר, מרחק 2 מטר. צריך ללכת משונה, אתה הולך עם מסכות ורשנים שירים וריקודים, כל אחד יש לו מסכה על הפנים, אתה לא מזהה אותו, אתה עוד הולך עם כובע שחור והפנים שלו שחורות, מזל שמה שאתה אומר, אתה פחות או יותר מנסה לזהות עם הפנים, כי גם האף מכוסה, ואדם ניכר לפי האף שלו, אתה רואה בן אדם מכוסים, בקושי אתה יודע מי בא לפניך, זה כבר לא שייך בין הקיר בין תכלת ללובון, אתה לא מבין מה זה, מי הבן אדם שבא מולך, עם מה אתה מתמודד, יש לו מסכה על הפנים, למה המסכה על הפנים כותב לנו הספר אבן שלא יזיק ברוח פיו, אתה עושה אפצ'י, זה עף לשתי מטר. אתה עושה אפצ'י על משטח, זה נשאר שם השבוע. כל זה בא אומר, תכסה את הפרצוף שלך. ואת המת המקרא לאיפה שאתה עובר, תיזהרו! אני מגיע, תיזהרו ממני. רבותיי, כל אחד שלוקח את זה, ודאי עושה שוויון, ודאי לומד מזה. יש כאן איזה לימוד. מה מונח כאן? תמת המקרא, ראשו יהיה פרוע. מה זה פרוע? אסור להשתפר, רבותיי, מלפני פסח המספרות סגורות. כל אחד נשאר פרעוד מלפני פסח. על שפם יעטה צריכים לכסות את האף ואת הפה ואת המת המקרא צריך לקרוא כל הזמן תיזהר נגעת במשהי יש אלכוג'ל תשטוף את הידיים שלך כל הזמן רבותיי כל אחד שיושב וקורא את הדברים בדד יש לנו מכסים את הפנים יש לנו הבגדים קרועים אין לנו אבל חוץ מזה הכל יש לנו על שפם יעטה מכסים את הפה מכסים את האף יש לנו אלכוג'ל מקריאים לכולם תיזהר זה לא שתי מטר כל ההכרצות האלה על זה מדובר אם ככה אומר לנו החופץ חיים דל לך הסיבה שהביאה את החורבן היה לו שנורא כל זמן שלא נתקן את הלשון הרע הדבר הזה לא יתוקן אם הדבר הזה לא יתוקן נישאר בעוון הזה ולא יהיה לנו תיקון אז מה הדרך האחת והיחידה הדרך האחת והיחידה לתקן את העוון של לשון הרע נחזור בחזרה לדברי הארי הקדוש כי יפלא ממך דבר למשפט אתה מתפלא על משפטי השם רבותיי מי מבין את ההנהגה של הקדוש ברוך הוא מה שהולך כאן חשבנו לפני פסח, חשבנו בהתחלה שהקדוש ברוך הוא מביא דבר כמו שכתוב בחז"ל, בפסיקתא, כמו שכתוב ביאלקו שימויני שהקדוש ברוך הוא מביא דבר על אומות העולם כי זה ההכנה שלנו לביאת משיח ואתה רואה שהדבר הזה בא גם על עם ישראל יש לנו מושג איזה צרות? ברוך השם וחסדי השם איזה ניסים גדולים בארץ ישראל עם כל האסונות הנוראים שקורים בארץ ישראל השבוע נחמון אליצן הסתלק לבית עולמו הרב טורצ'ין איש יקר ורב פועלים בן 48 ישיר 14 תומים רחמון אליצן. אנחנו טועמים קצת מה שסובלים בארצות הברית אמר ליהודי בארצות הברית תדע לך במוצאי פסח במוצאי שבישי פסח יום טוב שני של גלויות בבורופארק בארצות הברית התיישבו אלף אנשים שבעה אלף אנשים התיישבו שבעה כי בפסח לא יושבים שבעה קברו ביום טוב שני ביום טוב הראשון, ביום טוב שני, א' דחול המועד פה קברו אנשים, קברו ביום טוב שני של שביעי של פסח, קברו אנשים, לוויות אחרי לוויות יצאו בחג עצמו, רבותיי יש לנו מושג, אלף אנשים, רק בליכוד נפטרו חמישים איש, יש לנו מושג איזה מגפה? מי יודע כמה מאות אנשים הסתלקו לבית עולמם? גדולים וצדיקים, גדולי עולם, ראשי ישיבות, יושבי על מדין, חסידים וישרים ואדמו"רים, ופשוטי ים, ויקרי ים, ונשועי ים, כולם הלכו לעולמם. רבותיי, נחפשה דרכינו ונחקורה, כי יפלא מך דבר למשפט, אתה שואל, ריבונו של עולם, מה קורה פה? בין דם לדם, בין דין לדין, תראה כמה דם יהודי נשפך כמים, ריבונו של עולם, אנשים מסתלקים, דבר הבאת לעולם, בין דין לדין. הציוויתא בתורה, אותו ואת בנו לא תשחטו ביום אחד, רק השבוע בארץ ישראל. נפטרה אמא ואחרי יומיים נפטר הבן שלה. רק השבוע זה קרה. בחוץ לרץ זה כבר כמה פעמים, נפטר אבא והבן שלו. מה מונח כאן בעניין הזה? אתה שואל, היפלא דבר למשפט, בין דם לדם, בין דין לדין. מה התשובה? בין נגע לנגע. יש לך נגע שלא פוגע, ונגע אחד כן פוגע, הנגיף הזה פוגע. מה קורה כאן? אומר הקדוש ברוך הוא דברי ריבוית בשעורךו אומר לנו אריה הקדוש, מריבות זה שהסינא סחינום, מריבה הזאת היא המביאה עלינו את המגפה הזאת. דברי ריבות בשעורךו, מה צריך לעשות בקמתא ועליתא, להיות בבחינה של העיר ירושלים כרשכו ועולה יחדו, לחשוב על אחדות, לשבת על דבקות, זה המטרה שלנו. אם מכסים לנו את הפנים ומכסים לנו את האף ומכסים לנו את הפה, מרחיקים אותנו אחד מהשני, ד' אמויס, נכנסים לגדר של בדד, נמצאים במצב של גידול שיער כמו אבל, כל אחד נדרש לעשות חשבון נפש, כל אחד נדרש לעשות חשבון נפש. כותב לנו החופץ חיים, אם בית המקדש נחרב בשנאת חינם, בעוון של לשון הרע, במה הוא ייבנה? הוא ייבנה באהבת חינם. אהבת חינם היא זאת שתבנה אותו. נלמד הלכות לשון הרע, נלמד את הלכות, נדע אותן בורים, נדע על בורים, נדע מה מותר לדבר, נדע מה אסור לדבר, ואם כך נעשה, נדע את הלכות לשון הרע, אומר לנו חופץ חיים. אמר, כבנו, ערוך השולחן, אומר ערוך השולחן, אלה שמדברים לשון הרע פוגעים בסבול, אומר ערוך לנר, הם פוגעים בבית המקדוש, מה נאמר עליהם? גיהנום קלה והם אינם קלים, אומר חופש חיים, אתה יודע מי פוגע בזבול? שמיר הסלוסים פוגע בזבול, אתה מונע את בניין בית המקדש, זה בידיים שלך, אתה יכול לבנות בבית המקדש, אתה יכול להמשיך את החורבן, וחז"ל אומרים, כל דור שלא נבנה בית המקדש בימיו, כי לא נחרב בימיו. רבותיי, אם אלה הדברים. אני רוצה לומר דבר נפלא שהופיע בעלון שנקרא דברי מנחם ישבו אנשים ליד שולחן בסעודה ישבו אנשים, חברים, ישבו בשולחן אחד ישבו בשולחן אחד ואחד מהאנשים שישבו בסעודה אמר משהו והיה נראה שהוא הולך להגיד לשון הרע אחד הנוכחים קפץ כנשוך נחש קפץ משם וברח כולם הסתכלו עליו, מה קרה לו? מה קרה? בדרך כלל כשבן אדם הולך אז הוא מקבל טלפון אומר הלו, הלו, הלו והוא עושה את עצמו, כאילו הוא צריך ללכת, הוא לא צריך לפגוע, הוא קפץ, כנראה זה היה טרומידן הטלפונים, קפץ משם כנחוש נשוך נחש וברח משם. נו, אחרי כמה זמן פוגש אותו מישהו בריקודים, אומר לו, שלמה, מה קרה לך? מה קפצת, מה קרה? הוא אומר, עזוב, לשון הרע, מה אתם, השתגעתם על הראש? לשון הרע! השתגעתם על הראש, על מה אתם מדברים? לשון הרע, מי איש שחופץ חיים, הוא אביא לו, נצור לשון חמרה? מה, אתם רוצים למות? מה נהיית כזה אדוק, מה קרה לך, אומר לו בוא אני אספר לך סיפור, אני אספר לך סיפור ממה אני התחזקתי רבותיי הפכתי לשון הרע, הפכתי כמו שאתה נותן לי אתה נותן לי מה שנקרא מכת חשמל, ככה אתה נותן לי, הוא אומר מה קרה? הוא אומר תשמע, יהודי אחד, כך כותב בספר שנקרא דברי מנחם, יהודי אחד היה לו שותף גוי יהודי שומר תורה מצוות ירא ושלם, היה לו שותף גוי השותף הגוי הזה היה בדרום אמריקה, לא יודע בדיוק איפה, ויום אחד הזמין אותו הגוי שמיסו ביחד לטיול משותף, ייסעו ביחד, נו, ללכת לאכול עם גוי, לא ניכנס, מותר, אסור לבלות עם גוי ביחד, לא ניכנס, כנראה שעל רב, והרב התיר לו והכל בסדר גמור. היהודי הכין את האוכל, עשה מנגל על האש, הביא אוכל כשר למהדרין, הדליק את הגחלים, ונו, והתחיל לשים על האש את הזה, והוא עושה ככה, מנפנף את הסעודה, נו, דרום אמריקה, אוטו היה בחנייה, מרחק שבערך עשר, רבע שעה מהמקום שהם הלכו לקרח התייר. הביאו את כל הדברים, תיק צידנית, עם האוכל, עם הבשר, עם הנפט, כל מה שמדליקים, את הדלק, את הגחלים, הכל היה שם, והוא פרס על הרשת הזאת של השווארמה, פרס על הרשת שלה, של הזה, הוא פרס שם את השווארמה שלו, את, את הבשר שלו, את הנקניקיות, הכל פרס שם למעלה, נו ברוך השם, אני רואה כולם מסובבים את הלשונות, בסדר, אין פה בשרי היום, בכל אופן, כולם, שם שם את האוכל, ועושה ככה מנפנף, והכל בסדר גמור, מחכה. בינתיים הגוי מסתכל ורואה שבין העצים יצא טיגריס, טיגריס יוצא. טיגריס הריח כנראה את הריח של הבשר, והוא בא לטרוף. הוא נתן צעקה, טיגריס, צ'יטה, נתן צעקה והתחיל לרוץ. היהודי תפס את הרגליים, ברח, ושניהם רצים לכיוון האוטו, מרחק רבע שעה מהקרח הטיאר יש להם לרוץ. רבותיי הם רצים, ואז היהודי אומר לגוי, מה אתה רץ? הוא אומר, מה אתה רץ? טיגריס! הוא יהרוג אותנו! הוא אומר לו, מה אתה חושב? אומר, אני חושב שאני אגיע ראשון לאוטו, כך אני אנצל. אומר ליהודי, ואתה משאיר אותי מאחורה, אני אמות. אומר לאדוני, שאלה של חיים ומוות, אין חברים. כך הוא אמר לו. אומר היהודי, שמעתי את זה. אמר, ככה הוא אומר, הוא לא מנסה לזרוק משהו, ללכת להילחם עם הטיגריס? רצתי, קיבלתי כוחות, הגעתי לאוטו הראשון, והטיגריס קפץ עליו וקרע אותו לגזרים. מה היה המשפט? כשיש שאלה של חיים, אין חברים! זה המשפט שאמר הגוי, ככה נכנסתי לאוטו וראיתי את הגריז שחיסל אותו. חזרתי הביתה, אמרתי, ריבונו של עולם, מי האיש החפץ חיים? אוהב ימים לראות טוב. נצור לשונך מרע ושפתיך מדבר ממה, מי האיש החפץ חיים? אתה רוצה חיים? איך תקבל חיים? אתה יודע איך תקבל חיים? נצור לשונך מרע. אציל לשון הרע זה תיגריס! מגיע טיגריס, אני בורח משם. אתם יושבים בסעודה הזאת, אחד הולך לספר סיפור, ראיתי טיגריס. כשמדובר על חיים, אין חברים. כאן אין מושג של חברים. לא רציתי להלבין את פניו, קמתי מהמקום. בשבילי לשון הרע זה טיגריס. הרגשתי שהולכים להרוג אותי, קופצים עליי. ברחתי משם כנשוך נחש. רבותיי, מה אנחנו צריכים לעשות? ללמוד הלכות לשון הרע. ללמוד הלכות לשון הרע, להשריש את זה בתוכנו. יש לנו עכשיו מצב, יושבים בדד, מתפללים במרפסות, לא יוצאים מהבית רק לדברים שחייבים לצאת, פיקוח נפש, מכסים את הפנים, יושבים בדד. מנקים את עצמך כל הזמן, מה זה אם לא כדי לעורר אותנו? לא מדבר עליכם, כולכם צדיקים וישרים, אבל כל אחד יפשפש במעשיו, כל אחד יחפש. תגיד, אתה בסדר? אתה שולט בהלכות לשון הרע? אתה יודע את החובץ חיים על בוריו? כל שאלה מילה שאתה מוציא מהפה אתה מתקשר לרב, אם כן או לא, יש לך שאלה של בוסו בחולוב, אתה מתקשר לקו ההלכה על הדעת מותר או אסור. אתה באמת יודע ללחוץ לשון הרע על בורים? אתה יכול ללכת ולומר אני בסדר בעניין הזה? זה הדבר שמחייב כל אחד מאיתנו ללמוד ולעניין לעסוק בעניין של הלשון הרע. אני רוצה אבל לטעת קצת תקווה רבותיי, והתקווה הזאת בסייעתא דשמיא תיתן לנו אור חדש על ציון תאיר, רבותיי, אנחנו היום נמצאים במצב פלאי פלאות. כבר חודש שלם אנחנו מתפללים במרפסות, השבוע ראש חודש בעזרת השם, יום שישי, אבא טובה, ראש חוי דשיר, שבת קודש, אבא טובה, ראש חוי דשיר א' אייר, אייר, ראשי תיבות, אני השם רופאיך הקדוש ברוך הוא בעזרת השם, בחודש הזה נזכה כולנו לרפואה שלמה, רפואת כל החולים, והקדוש ברוך הוא יתמין בריאותם של הבריאים בעזרת השם. רבותיי, חודש שלם מתפללים במרפסות, חודש שלם מתפללים בחלונות, חודש שלם מתפללים על הגגות, חודש שלם מתפללים בחצר הבית. רבותיי, הדבר הזה מחייב ביור מה מונח כאן. אני רוצה לתת לכם מנת עידוד, רבותיי, לצאת בשמחה ולרקוד. תדעו לכם שהתפילה הזאת... היא נס ההצלה שלנו! נס ההצלה שלנו רבותיי. אלמלא ראיתי כתוב אי אפשר לאומרו. נקרא גמרא. הגמרא מדברת על פסוק. הפסוק נמצא בפרשת קיטייצה. אומרת התורה. בוא נקרא את הפסוק בפנים. אומרת התורה: ולא אבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם. ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה כי אהבך השם אלוקיך. שמעתם את הפסוק? ולא אהבה השם אלוקיך לשמוע אל בלעם, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, כי אהבך השם אלוקיך. הוא אוהב אותנו, שמעתם מה כתוב כאן. באה הגמרא, במסכת סנהדרין, בדף ק"ה, אומרת הגמרא, אומר, אומר רבי יוחנון, בברכתו של אותו רשע אתה למד מה היה בליבו. מהברכה שלו אתה לומד מה הוא רצה לקלל. מה? הוא רצה כל הזמן לקלל. ביקש לומר. שלא יהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות. הדבר הראשון שמה הוא רצה, שלא יהיה בתי כנסיות ובתי מדרשות. והקדוש ברוך הוא לא שמע, שנאמר מה טובו עליך יעקב, שבירך אותם שיהיה להם כן בתי כנסיות ובתי מדרשות. בירך רצה לקלל אותם שלא תשרה שכינה עליהם. שנאמר משכנותיך ישראל, מה הכוונה שכן תהיה השראת שכינה? שלא תהיה מלכותם נמשכת. והקדוש ברוך הוא אמר כנחלים נטעיו. ביקש שלא יהיו להם זיתים וכרמים, שנאמר כגלות עלי נהר, שלא יהיה ריחה עודף, הכוונה שלא יהיו מלאי מצוות, כי אוהלים נטע השם, שלא יהיה להם מלכים בעלי קומה, והשם הפך את פיו כרזים עלי מים, שלא יהיה להם מלך בן מלך, דהיינו שלא יקום מלך למלוך תחת אביו, שנאמר יזה המים מדליואב, הכוונה שמים נובעים מבארותיו, שלא תהיה מלכותם שולטת באומות, שנאמר וזרעו במים רבים, שלא תהיה עזה מלכותם, והפך השם את פיו שנאמר וירא מהגג מלכו שלא תהיה אימת מלכותן ונאמר הוא הפך מלכותו. עומר, רבי אבא בר כהנא כולם חזרו לקללה כולם בסוף הפכו להיות קללה חוץ מבתי כנסיות ובתי מדרשות שנאמר ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה כי אהבך השם אלוקיך כתוב קללה ולא קללות קללה אחת מה נשאר? הקללה הזאת נשארה, קדוש ברוך הוא הפך אותה, ומה קרה? יש לנו בתי כנסיות ובתי מדרשות פתוחים. רבותיי, הנה, הקללה התקבלה. אין לנו בתי כנסיות ובתי מדרשות. אמרת שקדוש ברוך הוא הפך את הכל, נכון? קדוש ברוך הוא הפך. הוא לא נתן, יש בתי כנסיות. רבותיי, כבר חודש ימים אין בתי כנסיות ובתי מדרשות. הקללה של בלעם הלכה, חכמון אליסטן, הקללה שלו הצליחה. רבותיי, בא קליוקו, אלמלא קראנו לא האמנו, תקראו קליוקו בפנים, אומר הקלי יקר בפנים, ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה לברכה, לשון זה צריך ביאור כאיך ייתכן לומר, שהקללה עצמה תהיה לברכה, אף על פי שבאו במקום הקללות ברכות מעין הדברים שרצה לקללם, מכל מקום אין הקללה עצמה ברכה, גם קשה מה שאמרו חז"ל, בחוטב של אותו רשע תלמד מה היה בליבו לקללם ומסיק כולם חזרו לקללה חוץ מבתי הכנסיות שנאמר ויהפוך השם אלוקיך לך את הקללה קללות לא נאמר משמע רק אחת מהם נהפכה לברכה וקשה מה נשתנה ברכה זו של בתי הכנסיות יותר מכל הברכות כולם ועוד מי משמע מלשון הפסוק שדווקא בתי כנסיות חזרו לברכה והביאור לכל זה כותב הכלי יקר שבלעם היה קוסם והיה רואה בהסתגננות של ישראל שהוא מורה על כל הדברים הללו שביקש לקלליו, הוא ראה את זה בקסמים שלו. ולא היה בהם בתי כנסיות, לא תהיה מלכותה מושכת. וידוע שאין הקדוש ברוך הוא משדד המערכה בעבור זכותם של ישראל, כי אם במקום שאין שום דרך לעשה פני המערכה לטובה. אבל במקום שיש לקיים משפט המערכה ולפותרה על דרך אחר, אז אין הקדוש ברוך הוא משדד המערכות. דוגמת כוכב רעה. כוכב ראה שהיה עולה לקראת ישראל והקושבוך הוא מורה על דם והקושבוך הוא הפך את זה לדם מילה כמו שכתוב ראו כי ראה נגד פניכם הוא ראה את דם המילה הוא ראה דם הוא ראה, תראו אמר הקושבוך הוא הפך את זה לברית מילה ולכן אמרו חז"ל בג"ם מסכת שבת היי מנדל נולד במזל מאדים יהיה וטבחה יהיה שוחט כך אומרת הגמרא וכל הקללות שמנה שם בגמרא, מה שקראנו מקודם, לא תשרה עליהם שכינה, לא תהיה מלכותה מושכת, לא יהיו להם זיתים וכרמים, בכולם לא היה שום דרך לפרשם לטובה כדי לקיים משפט המערכה, וישראל לא יהיו נזוקים. על כן הוצרח הקדוש ברוך הוא צריך הקב לשדד המערכה מהוראות אלו מכל וכל, לפיכך חזרו כולם לקללה כשחטאו ישראל, ולא היה בידם זכות העומד בכוחו נגד המערכה. אבל בהוראה לא יהיה להם בתי כנסיות ובתי מדרשות, לא הוצרך הקדוש ברוך הוא לשדד המערכה. כי היה מקום לקיים משפט המערכה שלא יהיה להם בתי כנסיות, אבל לטובתם הוא! שמעתם רבותיי? אין בתי כנסיות ובתי מדרשות, אבל זה לטובה של עם ישראל. למה? והיינו בדרך שפירש רש"י, משכנותיך ישראל שמשמשים למשכון בעוונם. שנאמר, כלה השם חמתו, ויצאת אש בציון. וזה ודאי לטובה גדולה. שיכלה השם זעמו בעצים באבנים, ואנחנו נמלטנו. כי מי שיש לו משכון, ליתן אותו בחובו, או אין גובים ממנו נפשות. מה פירוש דבר? אם יש לו כסף, אז מה? אז לא מונעים ממנו את הנפשות, יש לו משכון. והיינו אח שאמר, ויהפוך השם אלוקיך עליך את הקללה לברכה. כי נוסח הקללה שהיא לא יהיה להם בתי כנסיות נהפכה לטובה. לא יהיה בתי כנסיות, נכון, אבל זה שאין בתי כנסיות זה עצמה טובה. למה? כי על ידי שלא יהיה להם בתי כנסיות ינצלו הנפשות. אנחנו ננצל מהגזרה על ידי זה. וזהו שאמר בילה, מה טוב הוא עליך יעקב משכנותיך ישראל, רצה לומר טובתכם הוא? במה? שמשכנותיך הם ממושכנים, בתי הכנסיות ובתי המדרשות סגורים ואתה ניצל מן הגזרה. אתה מבין למה אתה ניצל מן הגזרה? יש זרה מגפה, דבר על העולם. קדוש ברוך הוא מביא 800 איש באיטליה, 700 איש בספרד, אמריקה, 2,200 אנשים ביום, חסדי השם, חסדי השם המרובים עלינו אלף חולים בארץ ישראל היום. 4,000 איש החלימו. נכון, טרגדיה, 180 איש נפטרו. טרגדיה, כל אחד שנפטר. אנחנו לא מזלזלים בשום אחד. אבל כמה חסדים של הבורא יש כאן. כמה הוא מרחם עלינו. בתי הכנסיות ובתי המדרשות סגורים. זה הברכה הכי גדולה, כי על ידי זה הוא מציל את הנפשות. אומר לנו הכלי כך. נלמד מהפרשה הזאת. אנחנו בדד, אנחנו לבד, שתי מטר, טמא טמא יקרא, מכסים את הפנים, מכסים את האף, נתקן את חטאי הלשון, נבנה את בית המקדש, ובקורם ממש יחדש עלינו את החודש הזה לטובה ולברכה, ונזכה לגאולה שלמה במהרו ביומינו אומין. Okay.